יופי. אני רק מעדכנת שהזום מוקלט ואנחנו מעלים אותו ליוטיוב אחר כך, אז אני כן אבקש כזה השתתפות ואשאל אתכם ואבקש לשתף, אבל תשימו לב שאתן באמת כזה גם שומרות על עצמכם, מספרות דברים שמתאים לכם שיעברו. זה לא עובר למיליונים, זה כזה עובר דרך באמת הקהילה של הסטודיו, שזה כולם אנשים חמודים, אה, וזהו, יופי. אז אני עושה share screen ונהנה. אני כן אגיד שגם היות ואנחנו לא הרבה אנשים כאן כרגע, אולי ייכנסו עוד בהמשך, אז אני זקוקה להשתתפות קהל כדי שאני אוכל לתקשר איתכם. זו לא הרצאה סגורה שבה אני מדברת למחשב, אז כזה אם אפשר באמת קצת לפתוח מצלמות ולהיות בנוכחות ולהגיב. אז זהו. יופי, מהמם. אז אנחנו כאן נדבר היום קצת על הכרה מקצועית. זה נושא שממש יש אותו בכל התחומים, ולכן זה מעניין יהיה כזה לעשות לו כמו זום אין בתחום האומנות והתרבות, לראות איך זה שונה ודומה אל מול מקצועות אחרים, ולהבין איפה יש תפיסות שהן אולי נכונות למקצועות אחרים, אבל הן לאו דווקא נכונות אצלנו, ואיפה יש דברים שהם בכל המקומות נכונים ורלוונטיים. אני אגיד מילה על הפרויקט למי שלא מכיר. אני מנהלת את הסטודיו הנודד. זה בית ספר וקהילת אומנים אה, שמתמחה באומנות רחוב. ואת המהלך הזה של הבנייה העסקית לאומנים באמת התחלנו אותו מתוך הבנה שגם אם אנחנו עוזרים לאנשים לשלב ולהכניס יצירה לחיים שלהם בצורה קבועה ולפתח יצירות, לפתח מופעים וחלק בצורה יותר מקצועית, חלק כאילו פשוט כדי להכניס משהו לחיים, אז שאם אנחנו לא עוזרים גם במובן של להפוך את החיים ליותר ברי קיימא מהבחינה הכלכלית והעסקית, אז אנחנו לא באמת מצליחים לשנות משהו בתרבות. זאת אומרת שאחד החסמים הכי גדולים של אנשים מלהתעסק באמנות ויצירה זה הנושא של כסף, וזה מתבטא בכל מיני דרכים, או שאנחנו עובדים כל היום ואין לנו זמן ליצור ולהיות בתוך המרחבים האלה בכלל של הבעה אומנותית, או שאנחנו כבר בחרנו במקצוע הזה ולא מצליחים להתפרנס ממנו מספיק. והזיהוי שלי ושל כל הצוות שככה מאחוריי ובתוך התוכנית של הבנייה העסקית ובכללי שעוטף את הדבר הזה, וזה כולל גם את האגף לתעסוקה בירושלים שתומך את העשייה שלנו. כולנו מזהים שאחד הפערים הגדולים זה פער בכלים עסקיים. זאת אומרת, שאומנים יש בעיות במחשבה, מה שנקרא. יש מחשבות שהן שגויות, שמובילות אותנו להתנהגויות שהן שגויות, שמשאירות אותנו בתוך מבנים של החיים שהם לא מדויקים. אז לכן אנחנו התכנסנו כאן בשביל הדבר הזה, והיום נדבר קצת על הכרה מקצועית. לומדים לבנות הכרה מקצועית, מה נעשה היום? קודם כל נגדיר מהי הכרה מקצועית בתחום האמנות ובכלל, נדבר על מה לא לעשות, ואז נדבר על איך כן לעשות. מעולה. מהי הכרה מקצועית? מישהי או מישהו רוצים להגיד? מה זה לתפיסתכם הכרה מקצועית? כשאתם שמעתם את המילים האלה ועניין אתכם לעלות לפה, אז מה זה מבחינתכם? למה צריך את זה? האם צריך את זה? מחשבות? אולי כזה שדרך לאמוד עם מי שאת לוקחת את השירות ממנו כלקוחה, טוב מספיק בשירות שלו, ואת רוצה לקחת איתו. מצוין. מה שמך? אני לא רואה פשוט עם מי אני מדברת. לילך, לילך, מחילה, לא זיהיתי את הכל, אני פשוט לא רואה מולי את ה... הכל טוב. איך אני אעשה? אולי אני יכולה לעשות שאני כן אראה? לא, אני לא יכולה. אה, אוקיי. מהמם, לילך. זאת אומרת, את אומרת בשבילך כלקוחה, כשאת רואה שגוף מסוים או בן אדם מסוים קיבל הכרה מקצועית, מה שזה נותן לך זה עוד ביטחון, נכון? זה מה שאת אומרת. כן. כן, עוד ביטחון, כאילו לרכוש ממנו, כאילו לקבל מאותו מקום. מדהים. עוד מחשבה על זה?
אני בנסיעה, אז אני לא מהמם. יודעת אם שומעים אותי הגיוני. שומעים? תגידי את שמך. אז היי, אני אורנה. כשהייתי צעירה יותר, נורא רציתי להיות מיכל הקטנה, רק באורנה. אה, וחשבתי שכאילו זה הדבר, להתפרסם. אני חושבת שהכרה מקצועית זה מושג מאוד חמקמק וגם אולי מאוד אישי. בסופו של דבר אני פוגשת ילדים על בסיס לפעמים יומי ולפעמים חודשי ולפעמים, ואני עושה את הדבר שלי, ולפעמים זה מאוד מספק ולפעמים אני אומרת מה, אבל אף אחד לא יודע בכלל שאני עושה את זה, והיום למשל ניסיתי להוציא מגננות המלצות, ופער בין מה שהם אמרו לי לפנים לבין מה שהם הצליחו לכתוב לי היה מצער. אז אני חושבת שלי אישית זה משהו שהוא כל הזמן משתנה. ההכרה המקצועית שאני שואפת אליה, הוא תמיד איכשהו לא ממש מספק, אה, וזו שאלה בכלל על החיבור שלך לעולם. זאת כן. שאלה גם שיש לה הדים הלאה לעוד תחומים של החיים. מהמם. זאת אומרת, אז אני לא יודעת אם נכון. בכלל עניתי על משהו, אולי רק שאלתי עוד. זה בסדר גמור, אנחנו פה באיזה מחקר כזה משותף ומהמם. נכון, אני חושבת שזה מאוד, זה באמת קשור כאילו לקשר בין מה שאנחנו עושים לבין החוץ, איך החוץ תופס אותנו. מעולה, אני מתקדמת. אמ, אני אתן את ההגדרה שאני כתבתי ונדבר על זה רגע, אולי נרחיב את זה טיפה. אז אני הגדרתי הכרה מקצועית בתור אישור רשמי בדבר ערך המיומנות, ההשכלה או הידע של אדם בתחום מקצועי מסוים. מה שאנחנו מדברים על, בואו נחזור רגע כאילו ממש ברמה של העברית, מה זה המילה הכרה? הכרה זה אומר, באנגלית זה I know you, כאילו אני יודע אותך, זאת אומרת, יש פה, אני מכירה בך בתור ככה וככה וככה, זאת אומרת, אני אומרת, אני יודעת את הערך שאת מביאה בהצגות ילדים שאת עושה. אני מכירה בך כשחקנית מצוינת. אז אני יודעת את הערך שלך כשחקנית, אני יודעת את ההשפעה שלך, אני יודעת מה תהיה התוצאה. אם את מגיעה לכאן בתור שחקנית, אני יודעת מה תהיה התוצאה בסוף, ולכן אני בוטחת בך, אני יודעת. יש פה איזשהו מרכיב של ודאות מסוימת. ובגלל שזה מה שזה אומר, אז זה מייצר אצלך, מי שלילך, שאמרת ראשונה, שזה נותן לך עוד ביטחון כלקוחה, בעצם למה זה נותן לך עוד ביטחון? כי זה מישהו שהוא כביכול, אה, או שהוא הוסמך על ידי משהו או מישהו, זאת אומרת, הוא זה שאמור לבחון האם יש מספיק ביטחון או לא ביטחון בדבר, הוא בחן את הדברים ואמר יש מספיק ביטחון, ואז את לילך אומרת, אני סומכת עליו. כאילו בעצם מה שאת אומרת, כשאת אומרת שבתור לקוחה זה גורם לך להרגיש יותר ביטחון, את אומרת, אני סומכת על מי שנותן את האישורים. אני סומכת על האקדמיה, אני סומכת על משרד התרבות, אני סומכת על, לא יודעת, כן, כאן 11, אני סומכת על מי שאישר את הדבר הזה שאני רואה. בזכות האישור הזה שאני רואה, אני גם מוכנה לתת את אותו, לבטוח. אוקיי? אני לא אומרת את זה בכלל בתור ביקורת. אנחנו תכף נדבר על כאילו מה, איפה אנחנו רוצות להיזהר מזה, מה זה אומר, אבל כאילו אני רק משקפת רגע את מה זה אומר. בעצם כשאני מחפשת שלמשהו יהיה הכרה מקצועית, לעצמי או לבן אדם אחר שאני רוצה לקבל שירותים ממנו, בעצם מה שאני מחפשת זה לקבל ביטחון. אוקיי? מעניין. על ידי מי האישור ניתן? כאילו אם יש הכרה מקצועית מסוימת, אז זה אומר שיש אישור. השאלה היא מי נותן את האישור הזה. על איזה גופים או איך אתם, כאילו איזה גופים או איזה גורמים יכולים לתת הכרה מקצועית? זאת השאלה שאני שואלת. מי יכול לתת לנו הכרה בתחום שלנו? נראה לי לרוב גופים גדולים וותיקים בתחום. מהמם. אוקיי. אז אצלנו נגיד, לא יודעת, מפעל הפיס, משרד התרבות, גפן, כאלה, ב- לא יודעת. בהחלט יש להם את היכולת לתת הכרה. מאמן, נכון? תשובה נכונה. יש עוד גורמים כאלה שיכולים לתת הכרה? יש למישהו עוד רעיון?
יש כמה, יש הרבה גורמים שיכולים לתת הכרה, זה העניין. אולי ספציפית בתחום שלנו, בגלל שזה גם סובייקטיבי, אז גם כזה המלצות ודעות של אנשים פשוט, מצוין, כאילו של לקוחות אחרים. נכון, מהמם. זה לא רק בתחום שלנו, האמת שזה בכל תחום, ומה שאת בעצם אומרת, כרגע, אוקיי, אז דיברנו באמת על גופים מוסמכים, נותנים אישור והכרה מקצועית. רגע, תכף נגיע לזה. אוקיי. מה שאני רציתי להגיד על זה, מה שאת התחלת להגיד, ואנחנו תכף נגיע לזה כי זה יהיה הלב של המפגש היום, זה שבעצם זה לא רק בתחום שלנו, זה בכל התחומים. יש הכרה שניתנת על ידי קהל. זאת אומרת, פשוט על ידי האנשים שמקבלים את ההשפעה, שמכריזים כי טוב, ואז הם יכולים לתת המלצה, הם יכולים להזמין, הם יכולים להגיע, הם יכולים בהרבה מאוד דרכים לעשות פעולות שנותנות אישור, שנותנות הכרה, וגם לזה יש עוצמה מאוד גדולה. אז זה נגיד כל התוכניות, האירוויזיון שמבקש מהאנשים בבית לבחור את המנצח, זה. זה ההבנה שהקהל גם יכול לקבוע. כאילו, הקהל יש לו את העוצמה גם להשפיע. זאת אומרת, יש את אלה שיושבים ונגיד מנקדים את המשתתפים בתחרות, אבל יש גם את ההשפעה של הקהל בבית. גופים מוסמכים נותנים אישור והכרה מקצועית. אילו גופים כאלה פועלים בתחום האומנות והתרבות? מהמם, אז לילך את ציינת כמה, יש את מפעל הפיס, יש עיריות, יש את משרד התרבות, יש כל מיני קרנות כאלה ואחרות, קולות קוראים כאלה ואחרים. היום פחות מעניין אותי להתעסק כאילו במפה הזאת, רק רציתי כמו להביא את זה, את זה שיש אותם, אוקיי? ואני בטוחה שכל אחד מאיתנו מכיר ברמה כזו או אחרת. אבל מה שאני רציתי יותר לכוון אותנו היום, זה לחשוב על תחום האמנות והתרבות כתחום של יזמות ועצמאי. ואנחנו נשווה אותו קצת לעולם הסטארט-אפ. עכשיו, אני לא יודעת מי מכן קצת מכירה בסטארט-אפ, אבל מה בעצם הופך סטארט-אפ למצליח? או לעסק בעולם הזה? מה הופך עסק למצליח? יש כמה מדדים, זה לא שזו תשובה אחת נכונה, אבל מעניין אותי לשמוע איך אתן תופסות את זה. אמ, אם הם מצליחים למכור את המוצר שהם מפתחים. כן, בגדול זה יהיה המדד מספר אחד, אוקיי? כאילו יש לנו עוד הרבה מדדים על האם עד כמה המוצר הזה נותן מענה לצרכים מסוימים, עד כמה הוא חדשני, עד כמה הוא כאילו, יש לזה כל מיני מדדים, אבל בגדול הדבר הראשון שאנחנו נבחן זה ממש ברמה הכי הכי בסיסית. האם יש קונים? יש קהל לדבר הזה שמוכרים? זה יהיה בעולם הסטארט-אפ, אוקיי? ולכן עולם הסטארט-אפ הוא כל הזמן חושב בשפה של צרכים ומענה. כאילו הבייס של להוציא מוצר בסטארט-אפ זה לזהות צורך מסוים, שהוא צורך קולקטיבי, כאילו לא צורך של בן אדם אחד, אלא צורך כאילו מתוך צרכים של אנשים יחידים, להבין שיש איזשהו צורך אחד כולל של הרבה אנשים, ולתת לו מענה מדויק. כשאנחנו נותנים מענה מדויק לאיזשהו צורך, זה מה שמייצר קהל של לקוחות. זה בעולם הסטארט-אפ. בסדר? עכשיו, באמנות אנחנו יודעים שזה קצת... הצרכים שאנחנו פוגשים הם צרכים, אנחנו גם יכולים מאוד להגדיר אותם בצורה הזאת, אבל יש בזה משהו שהוא גם יותר אישי. כאילו אנשים מתחברים לאומנים מסוימים, זה לאו דווקא שמתחברים להשראה מסוימת, ואולי ההשראה הזאת היא הדבר שכמו נותן מענה על צורך. נגיע לזה תכף, אני אתקדם עם זה. סיפורי פריצה של אומנים מצליחים. רציתי לשאול אם יש דוגמאות שאתם מכירים. אה, של אומנים שאתם מעריכים, מכירים את הסיפור שלהם, ואם הייתם רוצים, כאילו אם נשמע פה כזה סיפור של אחד או שניים שהם מעניינים, אז זה יהיה מגניב, ואני גם יכולה לספר סיפור אחד שאני מכירה, שממש שמעתי לאחרונה. כאילו מין כזה מאיפה הם התחילו ולאן הם הגיעו. מכירים קצת?
אוקיי, אם לא מכירים אז אני אקח את זה. אני השבוע שמעתי ראיון עם דודו אהרון, זמר שממלא את קיסריה, מיליון אלבומים, לא יודעת, זה לא בן אדם שאני עוקבת אחריו באופן אישי המון המון, כאילו יותר מדי, אבל כן מעריכה ואוהבת חלק מהדברים שהוא עושה. ואני שמעתי ראיון איתו שהוא סיפר על תחילת הדרך שלו. ממש מרתק, אני אשלח לכם בקבוצה אחר כך גם שאתם יכולים לשמוע, אבל הוא ממש סיפר שבתחילת הדרך שלו הוא היה זמר מועדונים, הוא היה בתל אביב, הוא היה מחמם מופעי פתיחה של כל מיני אומנים גדולים. וממש כל מיני סיפורים על האלבום הראשון שהוא הוציא, הם לקחו עותקים של האלבום הזה וחילקו אותם בצמתים לחיילים וכאלה. כאילו, הדפיסו מיליון מיליון עותקים וחילקו אותם בחינם למיליון אנשים. אה, יש לו איזה סיפור שהוא מספר ברעיון הזה, אני אשלח לכם אחר כך, איך היה איזה ערב אחד שהוא הופיע באיזה מועדון לילה כזה, והבוס שלו הודיע לו שהוא עשה עבודה לא טובה, ושהיא לא משלמת לו באותו ערב, ואיך הוא כזה חוזר הביתה בלילה כאילו, בלי שכזה יש לו כסף אפילו לקחת מונית הביתה. ומשהו בסיפור הזה כזה מאוד היה לי חזק, ויש עוד כאלה שאני עוקבת אחריהם, לא יודעת, טונה או כל מיני כאלה, אבל באמת הרבה מהסיפורי פריצה של אומנים שאני לפחות ככה במעקב אחריהם, הם אנשים שנבנו דרך קהל. זאת אומרת, הם בנו לעצמם קהל דרך אקטים כאלה, של כמו לחלק את האלבומים שלי בחינם בצמתים, של כמו לעשות מיליון הופעות במיליון מקומות עד שכאילו מכירים אותך לאט לאט לאט. ודרך זה שנהיה קהל שמכיר אותם, בעצם פתאום הם מוזמנים לבמות הרבה יותר גדולות. זה נגיד סיפורי פריצה קלאסיים. יש לנו גם סיפורי פריצה של אנשים נגיד שפרצו דרך כל מיני תוכניות ריאליטי, מכירים נגיד את נטע, נכון? איך זה? נטע ברזילאי זה סיפור שלה? או שלא? אבל יש כל מיני של הכוכב נולד, יש גם כל מיני שפרצו דרך דווקא ריאליטי שהם אפילו לא של התחום שלהם, אלא של, אני זוכרת את עידן חביב, שהוא היה מנגן בגיטרה בהישרדות. אני זוכרת בתור ילדה איך הייתי רואה אותו מנגן בגיטרה ליד המדורה, ואחר כך פתאום הבן אדם הזה התחיל להוציא אלבומים, ופתאום נהיה זמר, כאילו לפני שנייה הייתה בהישרדות. אז אבל מה אני שאני חושבת כאילו שיש, באה אני להגיד חושבת שיש פה, הבדל, מה זה? שאני חושבת שיש הבדל נורא גדול בין אה, פופ ובין תחומי אומנות שהם קצת יותר, קצת פחות פופוליסטיים. מה ההבדל ביניהם? אה, מידת ה... בואי נגיד שזמר הוא מאוד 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 נגיש, אתה יושב באוטו, זה מתנגן לך באוזניים, אתה לא צריך... אה, זה אחר, די, כולם יודעים שזה אחר, אני לא יודעת להגיד את איך. ממש, לא, אבל את צודקת, את דייקת. המילה היא נגישות. את ממש דייקת. המילה היא נגישות. בגלל שאפשר להגיד בעולם שלנו זה לא ככה, כי זה לא מצליחים ככה וזה, אבל הדבר האמיתי שמונע מתחומים אחרים של אומנות להיות מסוגלים להוציא אנשים חדשים להכרה, כמו שבעולם באמת הפופ והזמר יש לזה שיטה, זאת אומרת, יש צעדים ברורים של מה אפשר לעשות כדי לפרוץ, כדי להגיע להכרה מקצועית. ההבדל הוא נגישות. האפשרות והיכולת להנגיש את העבודה שלנו החוצה. עכשיו, יש כל מיני דרכים שאנשים מצאו לזה. למשל, כל הנושא של וידאו, של סדרות רשת, של סרטונים, זה נגיד איזושהי במה שאנשים הצליחו למצוא כדי לייצר לעצמם קהל באופן שהוא נגיש. אני יכולה להגיד לך שגם אני, שאני מתעסקת עם אומנות רחוב, בעיניי זאת איזושהי הנגשה. כאילו, אני מציעה את זה כאיזושהי הנגשה של אומנויות הבמה, התיאטרון והמחול. של פשוט לקחת את זה ולשים את זה בחוץ, איפה שיש קהל, ומשם לבנות. כאילו, הדרך שקהל נבנה, זה תמיד יהיה דרך חשיפה. זאת אומרת, ההכרה המקצועית היא תמיד תגיע לאחר שכבר אתה מוכר. כאילו, הכרה בעקבות זה שמכירים אותך. מכירים אותך ואז מכירים בך. זאת אומרת, חייבים להכיר. זה חייב להיות בעקבות היכרות. את מבינה למה אני מתכוונת? מבינות? מהמם. אז באמת כל הסיפורי פריצה האלה שמה שמשותף להם, אני חושבת, ואולי אני אשלח עוד כאלה אחר כך בקבוצה, אמ, זה אנשים שאפשרו לקהל להכיר אותם. הם הלכו לריאליטי, הם נחשפו ברמה מסוימת. הוא מחלק אלבומים שלו בצמתים, הוא מאפשר לאנשים להכיר את המוזיקה שלו.
משמיעים אותו ברדיו, אנשים מכירים את המוזיקה שלו. האפשרות להכיר את מה שאתה עושה, זה מה שבונה קהל. הכרה מקצועית מתחילה בהכרה ציבורית. קודם כל אנחנו מחפשים אישור של קהל רחב, אוקיי? זאת אומרת, בתוך העולם אנחנו הרבה פעמים, כאילו איזושהי תפיסה שיש לנו לחלק מהאנשים, היא הניסיון לקבל את ההכרה המקצועית, קודם כל דרך המוסדות הרשמיים. זאת אומרת, קודם כל לקבל הכרה על ידי, על ידי על ידי גורמים מסוימים שיכולים לתת הכרה. עכשיו, הגורמים האלה שנותנים הכרה, מה שצריך להבין זה שכדי שהם ייתנו הכרה, הם קודם כל צריכים לראות הכרה של קהל רחב. זאת אומרת, לא תהיה תמיכה של מפעל הפיס, של משרד התרבות, של כל הגורמים האלה, בלי שיהיה הוכחת קהל. וזה ממש נעשה ברמה זה לא אנרגטי, מרגישים אותך אם יש לך קהל או לא. זה בתנאים. כאילו אני יכולה להגיד שאנחנו עכשיו מתחילים לעבוד מבחינת הסטודיו המודל, זה על לעמוד בתבחיני תמיכה של משרד התרבות סביב להפוך אותו לבית ספר מקצועי. כאילו כמו שניסן נתיב עומדים כבית ספר, הם מקבלים תקציבים מהמדינה באופן שוטף, שמאפשרים להם לתת לימודים יותר בזול לאנשים, מאפשרים להם לעשות הרבה דברים. כאילו זה היתרונות של הכרה מקצועית כזאת, שמקבלים תמיכה מסוימת, שמקבלים כאילו שיש אנשים שירשמו לניסן נתיב בגלל שזה מקום מוכר, ולא יירשמו למקום אחר, לא משנה כמה המורים בו יותר טובים, או כמה החוויה בו יותר טובה, אלא רק בגלל שיש עליו את הטיקט הזה. אז מה שאני באה להגיד זה שתדעו שאפילו כשמוציאים, באים להוציא את הטיקט הזה, הדרישות הן קשורות לכמות של אנשים. צריך להוכיח כמות של תלמידים לאורך זמן. ואם אתה רוצה להיות מוכר כזמר, אז צריך להוכיח כמות של קהל, כמות של אנשים שמגיעים לאירועים, כמות של אנשים שקונים כרטיסים. זה ממש עובד בצורה הזאת. זאת אומרת, לא משנה איך אנחנו ניגשים לזה, כדי לקבל הכרה מקצועית, הבסיס הוא בנייה של קהל. זה מובן? מהמם. כולם מחפשים קהל. אני חוזרת על זה שוב. גם בקרב המוסדות הרשמיים שביכולתם לתת או לא לתת הכרה לאומן, על ידי מתן במה, תקציבים וכדומה, הם ירצו לראות הוכחת קהל. זאת אומרת, כאילו מה שאני זוכרת את עצמי פעם אומרת את זה, שכאילו, כשנותנים לך, נגיד שירלי, את מוכרת בתור משהו, אז כשנותנים לך את הבמה, בעצם מה שרוצים זה את הקהל שמאחורייך. אם עכשיו עיריית תל אביב תיתן לך את המופע המרכזי של יום העצמאות בלב העיר, מה שהיא רוצה זה לא את שירלי בכר על הבמה, לא משנה כמה את מדהימה, מה שהיא רוצה זה את הקהל ששירלי מביאה. מבינים? מהמם. עכשיו, ברור שיש מקומות שיכולים להעריך ערך גם אם לא מצליחים להביא קהל, ברור שיש לזה, זאת אומרת, יש לזה כל מיני החרגות, בעיקר באמת גם בעולם של הפרינג' וזה, אבל בסוף מצופה מהבן אדם העצמאי, מהעסק העצמאי, מצופה להביא קהל. ומי שלא עושה את העבודה הזאת של תקשורת עם קהל, היכולת שלו ליצור שם וליצור את האפשרות לקבל הכרה מקצועית ושותפויות מהסוג הזה, זה מאוד מוגבל. והפוך, ככל שאנחנו יותר עובדים על קהל, יש לנו יותר אפשרות להגיע למקומות שאחרת לפתוח דלתות שלא היו פתוחות בפנינו לפני. מחפשים להשקיע במה שכבר עובד. התפקיד שלנו, לדאוג שזה כבר יעבוד. אוקיי? כל המקומות האלה עם התקציבים, עם האישורים שהם כבר מוכרים, הם מחפשים להצטרף לדבר קיים. משרד התרבות הוא לא ישקיע 100,000 שקל ברעיון של מישהי שאף אחד לא מכיר אותה. זה לא יקרה. יכול להיות שהוא ישים 100,000 שקל על רעיון של מישהי שיש לה מאחוריה עוד, לא יודעת, כמה מאות או כמה אלפים של אנשים שמגיעים, שמצטרפים, שהם חלק מדבר שהיא עושה. עכשיו, מה שצריך להבין, למה זה כל כך חזק הנושא הזה של הקהל, אוקיי? שזה מה שמלמד אותנו, שלא משנה כמה תעודות ותארים אנחנו נצבור, בסוף מה שמסתכלים עליו זה לא על כמה תעודות ותארים יש לנו.
זאת אומרת, בסוף אם אנחנו מחפשים הזדמנויות מקצועיות בתוך העולם של אומנות ותרבות, שהוא עולם עצמאי, עולם של יזמים, עולם שבו מחפשים להביא קהל למקומות, זה לא משנה אם לשירלי יש דוקטורט בליצנות, או אני לא יודעת במה. זה לא משנה. מה שמשנה זה האם יש לה קהל. ואם יש לה קהל, אז זה לא משנה אם יש לה דוקטורט או לא דוקטורט. מבינות? עכשיו, כל הנושא הזה של לימודים, אני באופן אישי אין לי תארים. יש לי כל מיני תעודות מכל מיני מקומות שלמדתי בהם. אני מאוד מבינה את הצורך במסגרות. אוקיי? אני בעצמי גם בונה מסגרות לתלמידים וגם עבור עצמי, אני מאוד מבינה את הצורך במסגרות כדי להתקדם. אז אין לי התנגדות עקרונית לאקדמיה או ללעשות תואר. הרבה פעמים אנשים כאילו חושבים שאני איזה מתנגדת לזה. אני לא. אוקיי? אני חושבת שזה אחלה, זה מסגרות משמעותיות, אנשים עוברים בהם תהליכים משמעותיים, פוגשים מורים טובים, נמצאים בסביבות מקצועיות, מתקדמים. הדבר היחיד שחשוב לבחון, אם אנחנו בפני ההחלטות האלה של האם ללכת לאקדמיה או לא ללכת לאקדמיה, זה האם אנחנו עושים את זה מהסיבות הנכונות. זאת אומרת, אם אנחנו עושים את זה בגלל שאנחנו מאמינים במה שהמסגרת הזאת יכולה לתת, בכלים שאנחנו יכולים לרכוש משם, במה שזה יעשה לערך של מה שאנחנו מביאים, אז מצוין. אם אנחנו הולכים למקומות כדי לקבל מהם אישורים, ואנחנו בונים על האישורים האלה כדי לקבל הכרה מקצועית, אז פשוט כדאי שנדע שזו טעות. זאת פשוט טעות, כי זה לא משנה. זה יכול, האם זה יכול לתמוך בהכרה מקצועית? כן. זה יכול גם לא להיות משנה. התמיכה העיקרית שזה ייתן, כאילו אם יש לי תואר או יש לי תעודה או whatever, זה הידע שקיבלתי. אם קיבלתי כלים, אם רכשתי ניסיון, אם קיבלתי השראות, אם הייתי בסביבה שפיתחה אותי והצמיחה אותי, אז זה משהו מצוין, שיכול לקדם אותי אל עבר הכרה מקצועית, בגלל שזה נתן לי כלים מקצועיים להתחיל לבנות את הקהל. המשימה שלי זה לבנות קהל. מהמם. מישהי רוצים להגיב על זה? מחשבות, תהיות. אפשר גם להתנגד לי, מי שרוצה. אני אגיד שהם בדרך כלל לא מכינים אותך למציאות, בייחוד בתחום שלנו, תגידי על זה עוד. שלמדתי בהרבה מקומות, ושלוש שנים נגיד בתיאטרון אלטרנטיבי בשלומי, וזה היה מדהים, זה היה מדהים, נתנו לי את כל השלוש שנים האלה ליצור, ויצרתי מדהים, ואז יצאתי, כל הקול קורא וכל הפרוטופיל, לא ידעתי כלום, כלום, מזל שהמחול שלם צירף אותי לאיזה קבוצה, אבל חוץ מזה, הייתי ממש לא ידעתי, אמרו לי כאילו לתת כל מיני, היה איזה קול קורא לענות על שאלות, נתתי להם איזה ספר, במקום להיות כזה פוליטיקאית כזאת ולדעת, זה היה פשוט נורא, אז הם לא מכינים כלום, הם מכינים בנו כלי מקצועי. כאילו זה מקום כן, לרכוש בו כלים, וזה דבר טוב, כי אנחנו צריכים להיות מקצועיים, וזה גם משהו דרך אגב שלא מפסיקים איתו. זאת אומרת, גם אם את עשור או 20 או 30 שנה בתחום, הדבר המקצועי הוא תמיד להמשיך ללמוד. אני פשוט אומרת שהלימודים, אנחנו צריכים להמשיך אותם בצורה שמדויקת לדרך שלנו, למחקר האומנותי או למחקר המקצועי שאנחנו עושים, ולא בשביל הדף הזה בסוף, בגלל שהדף הזה בסוף הוא לא פותר את הבעיה. אם הבעיה היא לקבל הכרה מקצועית כשאף אחד לא מכיר אותי, זה לא המסלול. זה לא המסלול הנכון. המסלול הנכון הוא לבנות קהל. מהמם. עוד מישהי או מישהו שרוצים להגיד על זה משהו? יופי. בגישת פעולה זו, אנו בונים הכרה עצמאית דרך בניית קהל המכיר אותנו באופן ישיר. המוסדות הרשמיים מגיעים אלינו בעצמם, דלתות נפתחות ביתר קלות, כתגובה להיותנו בעלי קהל. עכשיו, מה זה בעלי קהל? אני לא בעלים של אף אחד מכם, בסדר? אבל זה שהידיעה שהשם שלי יש מאחוריו אנשים, זה מה שגורם למקומות האלה להגיע אליכם בסוף. ואני יכולה להגיד על עצמי שזה היה, אני תכף אספר כזה בדרך שלי באופן אישי, קצת יותר לעומק, אבל באמת
אני בחצי שנה האחרונה זה התחיל לקרות אצלנו בסטודיו, זה כאילו התחיל לקרות בהדרגה, ועכשיו זה כבר ממש קורה בצורה שכאילו הייתה לי הערה לגבי הדבר הזה לפני איזה שנה ומשהו, אני תכף אספר לכם, אבל ממש זה מה שצפיתי. כאילו צפיתי שכשאני אפסיק להשקיע בזה, ולנסות לקבל את זה מהבחוץ, תכף נגיע לזה, אז שזה ייראה בצורה מסוימת, כאילו שהם יגיעו אליי, במקום שאני אצא אליהם הם יגיעו אליי, וזה ממש עכשיו קורה. אז זאת הסיבה שאני שמחה, מתרגשת כן, ומרגישה ממש שליחות גדולה כאילו לעשות את השיחה הזאת, כי מבחינתי זה היה איזה מחקר שלי בשנה, שנתיים האחרונות, והוא לחלוטין הוכיח את עצמו, בצורה חד משמעית. ברמה שכאילו, השבוע הגשתי מאמר לכתב עת אקדמי של עולם המחול, אה, הזמנות להגיע לאקדמיה למחול, שיתופי פעולה עם עירייה, כאילו עם עיריית ירושלים, פגישות במשרד התרבות, כאילו ממש הדברים האלה. מפעל הפיס, כאילו כל הגורמים שלפני שנתיים כשהייתי מגישה להם קולות קוראים, היו רואים את השם שלי וכנראה מורידים לארכיון באימייל. כזה, לא מכירים, לא מכירים, לא מכירים, ככה. בסדר? אני ממשיכה. אז מה הדבר הכי חשוב לבניית הכרה מקצועית? כולם לענות בבת אחת? אני שומעת? קהל. אה, יס, מושלם. טעות בחשיבה. קהל, זה עכשיו, זאת איזושהי מחשבה שיש לנו, אוקיי? קהל לא מגיע כי עוד אין לנו הכרה מקצועית, וחייבים לבנות קהל כדי לקבל הכרה. אז בעצם זה לופ שאין לו פתרון. זאת אומרת, עד שלא תהיה לי הכרה, אף אחד לא יבוא, ועכשיו אין לי הכרה, אז אף אחד לא בא בגלל שאין לי הכרה. למי יש את המחשבה הזאת, או את החשש הזה, או כאילו מי כזה, זה נשמע לו כמו איזה לופ כזה שהוא... כן, שהוא קיים במציאות, אפילו שאמרתי לכתחילה שהוא טעות. זה נשמע לי נכון לתחומים מסוימים, לאו דווקא באומנות, נראה לי אומנות זה קצת שונה. חזק. אוקיי, מעניין. אמ, זה חוק נאמבר 1. אני אגיד, לפני שנתיים, אני הלכתי ללמוד בחממה של תיאטרון הקרון, וזה היה המעשה האחרון שעשיתי, שהיה בו את האלמנט של לחפש הכרה מהחוץ. אני נרשמתי למקום הזה גם כי הרגשתי שאני אתפתח בו ושיש לי מה ללמוד והכל, אבל אחת הסיבות שגרמו לי להירשם היה בגלל שרציתי ברזומה שלי את השם תיאטרון הקרון, ורציתי, כאילו, באמת אני אומרת כזה, רציתי להיות מוכרת כמישהי שמחוברת לשם, בגלל שזה היה התחום שרציתי להתפתח בו. הכיוון כזה של הצגות ילדים ותיאטרון חזותי, שהיום זה טיפה מונח אצלי בצד, אבל זה משהו שאני לגמרי כזה מכוונת לחזור עליו. וזאת הייתה תוכנית לימודים שנתית שנרשמתי אליה כדי לפתח הצגה, ובאמת קיבלתי המון מהתוכנית הזאת ובהמון הודיה וגם באמת המון הערכה למקום הזה שאני מרגישה שהוא, כאילו התיאטרון הקרוב לא סתם מקבל את השם שלו ואת ההכרה שלו, באמת כזה איזשהו סטנדרט של איכות שהוא מדהים של ההצגות שם ושל הכל, אבל אני לא קיבלתי הכרה מקצועית בזכות זה שלמדתי שם. אוקיי? אולי לאורך השנה היה לי נחמד להגיד לאנשים אני לומדת בתיאטרון קרון, את לומדת בתיאטרון קרון, יש את הדבר הזה, סבבה, זה היה מין רווח זמני כזה, אבל האם הדבר הזה קידם אותי מקצועית בצורה מסוימת, גרם לזה שאת ההצגה שפיתחתי שם, הגשתי לקולות קוראים אחר כך וקיבלו אותה לאנשהו? לא ממש. לא ממש. יכול להיות, כאילו, יש לזה רמות מסוימות של התקדמות, בסדר? כאילו, אולי מול ההורים שלי זה היה נשמע כאילו, גם כשהלכתי ללמוד בתיאטרון החזותי, אז מול ההורים שלי זה היה עוד התקדמות בהכרה שלהם בי. אני לא אומרת שזה לא עושה כלום, בסדר? כאילו, ללמוד במקום מוכר או לקבל הכרה מאיזשהו מוסד, זה כן, זה עושה משהו. התקבלתי לאיזשהו מקום, זה אומר שכאילו נתנו לי אישור, בסדר, יש לזה השפעה מסוימת, אוקיי? אבל זה לא בונה. זה לא בונה אותי כמי שיש לי משהו משלי. זה משאיר אותי בתור בן אדם שכאילו קיבל קצת הכרה מפה, קצת הכרה מפה, קצת הכרה מפה, אבל זה לא במשהו שעשיתי. זה בזה שהייתי חלק מדברים אחרים. זה מובן, הדבר הזה? כאילו ההבדלה? מהמם. ואחרי שאני סיימתי את השנה בתיאטרון הקרון, והייתה לי איזשהו מפח רוח מהעניין הזה, איזושהי כאילו תחושה
שאני בלופ. כאילו שזה חוזר על עצמו. מה, אוקיי, אז שנה הבאה אני אמצא עוד משהו כזה? כאילו אני אחפש עכשיו עוד משהו שייתן לי איזשהו אישור מבחוץ? זה לא מקדם, זה מה שהרגשתי. זה לא באמת מקדם אותי, זה איזושהי פיקציה. כאילו אולי בכלים המקצועיים זה נותן לי מה שאני צריכה, אבל הטייטלים האלה שאני מחפשת מבחוץ, הם לא, זה לא נכון. עכשיו, בתקופה הזאת, בלימוד הרוחני שלי, כאילו אני הרבה מתעסקת בנושא של כזה איך המחשבה שלנו מייצרת מציאות, וכאילו זה דברים שאני מתעסקת בהם המון, וקיבלתי על עצמי איזושהי החלטה שאני קוראת לה לא רודפים. לא רודפים. עכשיו, בגלל שהכרה מקצועית בהכרח מגיעה מן החוץ, זאת אומרת, עצם זה שאני מחפשת הכרה מקצועית, זאת אומרת שאני רוצה בהכרה מקצועית, זה הופך אותי לבן אדם שרוצה משהו שאין לי. אין לי הכרה, ההכרה מגיעה מבחוץ, אז אני צריכה להשיג אותה מהחוץ. זה כאילו התפיסה הראשונית שלנו. אני צריכה אישור ממישהו בחוץ על הערך שאני מביאה. אז זה מייצר אצלנו איזושהי תודעה שנראה לנו שאין לנו ברירה אלא לרדוף אחריה. אין לי ברירה, הדרך היחידה שלי להתקדם זה להגיש 15 קולות קוראים בשבוע ולקוות שאולי אחד מהם יתקבל. אין לי ברירה, אלא ללכת ללמוד במוסדות כאלה ואחרים, כדי שאני אוכל אחר כך שיקבלו אותי לעבודה הזאת והזאת, או ייקחו אותי למקום כזה וכזה. זאת איזושהי מחשבה שיש לנו, שבגלל שזה מגיע מבחוץ, אז חייבים לרדוף אחרי זה. למי זה מתחבר? מזדהות. מהמם. במקום לרדוף, למשוך. האמת שאני ממש לא מזדהה עם זה. אז רוצה להגיד על זה מילה? מי זאת? תגידי את שמך. אני רעות, לא פתחתי מצלמה. שלום רעות. אה, האמת ש... רגע, כן, כולם פה תפתחי שנייה. נשים, נכון? לא כן, נורא, שלום אני רעות. בקלוש. סתם. מה אני אומרת? אני כאילו, אולי זה ממקום, לא יודעת אם זה ממקום שלילי או חיובי, מהמם, אבל יש לי סוג של פחד מתחייה. מהמם, ואחרי פעם אחת שהגשתי קול קורא והשקעתי בו מאוד, ואז כאילו לא התקבלתי, אז פשוט כאילו לגמרי שחררתי את המקום הזה, ואני רק כשלקוחות מגיעים אליי. עכשיו, אני מנסה לייצר עניין, ומה שאני עושה, אני כאילו, אני אומרת לעצמי, רגע, ההופעה, אני זמרת. מהמם, ההופעה זה, כאילו להופיע זה במה, נכון? אבל גם הרשת זה במה, וגם, כאילו, אז אני פשוט כאילו מפיצה את המסרים שלי ואת התדר שאני רוצה להביא וזה וזה בהמון המון דרכים, ואז זה מביא את הלקוחות אליי. עכשיו, אני לא אגיד שזה מביא את רמת הטפטוף שהייתי רוצה, כי הייתי רוצה אולי יותר לקוחות, יותר קל, יותר זה, אבל זה האסטרטגיה שלי, כאילו, אני מעבירה את החוויה, אני מעבירה גם את המסרים, את הערכים, את המסרים, ואז הם מגיעים אליי, ובאמת, כשרכזת או לקוחה מגיעה אליי, היא סוגרת. כאילו, מעטות הפעמים שמישהו מרים אליי טלפון לברר, ואז הוא מחליט לא לסגור. מהמם, אבל באמת כשאתה פונה, אז כאילו לי זה יותר קשה, כי הדחיות הן קשות לי, אה, ואני יכולה לחוות אפילו דחייה סתם ממישהי, לקוחה שהייתה מרוצה, ועשיתי אצלה, נגיד היא עושה אירוע כל שנה, הייתי באירוע של שנה שעברה, אני אומרת לעצמי שוב היא לא רוצה, לא יודעת מסיבותיה, אני אקח את זה קשה, למרות שהיא כבר לקחה אותי, כאילו, ואני יודעת שאוהבת אותי והכל, כאילו, עובדה שהיא לקחה. אבל קיצור, זה מה שאני עושה. אני ממש לא רודפת, אני לא, כאילו, הרוצה את הרב יבוא אליו. מעולה. זהו, זה הגישה שלי. מדהים. אז רעות, את במצב מצוין. רעות בונה את הקהל שלה. אוקיי? מה שאת סיפרת לנו עכשיו זה על אסטרטגיות דרכן את בונה את הקהל שלך. במקום לרדוף מהמם. אחרי אישורים מהחוץ, את מושכת אלייך אנשים. זה מה שאת עושה. אנחנו תכף כאילו טיפה ננתח את הדבר הזה, ואת תוכלי להתבונן מה מתוך הדברים שאנחנו מדברים עליהם באמת כאילו מדברת את הפעולות שאת עושה, ואיזה פעולות אולי את יכולה עוד לעשות, איזה פעולות את מהמם. מרוצה ממה שאת עושה, אבל מצוין. הכיוון שבחרת הוא כיוון מדהים בעיניי. כן, תודה. ממש. יש עוד מישהו או מישהו שרוצים להגיב על זה, לשתף מהחוויה שלכם? אוקיי. אז נפעיל את האנרגיה שלנו כמו מגנט המושך את הקהל. מהמם. בואו נרד טיפה על הפרקטיקה של איך עושים את זה, כי זה נשמע קצת כמו כוחות אנרגטיים רוחניים ומסתוריים. אנחנו רוצות להוריד את זה קצת, קצת להבין איך עושים את זה בפועל. בסדר? מעולה. חוק המשיכה או א' ב' של עבודה על במה.
לכל האנשים פה למדו בחייהם לעמוד על במה, פרפורמנס, משחק, אז זה מאוד מאוד דומה, אוקיי? אנחנו, המטרה שלנו, אנחנו רוצים שיכירו בנו, יזהו את הערך והייחודיות של העשייה שלנו, ייתנו לנו הזדמנויות ותקציבים, יתחייבו ויקנו מאיתנו. זאת אומרת, הדבר הראשון שאנחנו רוצים זה יזהו את הערך והייחודיות של העשייה שלנו, יזהו את מה שזה נותן, את ההשפעה, ואז ייתנו ויתחייבו ויקנו וכל whatever, זה התוצאה, אוקיי? אבל בשורש, כדי להגיע לתוצאה, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שיזהו את הערך והייחודיות וההשפעה של מה שאנחנו מביאים ומביאות. התוצאה של זה תהיה לרצות להצטרף, או לרצות שזה יהיה, שזה ישפיע עליי ישירות. אנשים הם חקיינים מטבעם. לאן שהשחקן על הבמה מסתכל, לשם נסתכל. מכירים את העיקרון הזה? שאומרים לשחקן על הבמה, שאם הוא חושב מחשבות על וואי, מה חושבים עליי וזה, אז בעצם כל הקהל מתחיל גם להיות מבולבל ולהתחיל לחשוב עליו כל מיני מחשבות וביקורתיות וכאלה. ואם השחקן על הבמה מרוכז ב100% בפעולה שהוא צריך לעשות, בדבר שהוא מסתכל עליו, בסצנה, בעבודה שלו, אז גם הקהל יהיה יחד איתו מרוכז. אם השחקן על הבמה בוכה, הקהל יחד איתו יגיב לזה. הוא יהיה איתו באיזושהי צורה מסוימת. אוקיי? לאו דווקא בוכה. בוכה זה איך שזה נראה. אם השחקן על הבמה עצוב, מרגיש עצב, זאת אומרת, יכול להיות שהשחקן על הבמה הוא יהיה עצוב, ואני אבכה והוא לא יבכה. זה ייראה בצורה אחרת, אוקיי? איך שאני מפרשת, איך שאני מגיבה, אבל הרגש שנמצא על הבמה, התודעה שנמצאת על הבמה, אנחנו כאנשים, יש לנו פעולה מאוד טבעית שאנחנו מחכים. ככה היינו עושים במשך שנים כשהיינו ילדים להורים שלנו, עשינו את זה כל הזמן בלי לחשוב בכלל. בלי לשים לב. כל הזמן היינו מחקים את ההורים שלנו. בגלל זה, היום הרבה מאיתנו מוצאים את עצמנו דומים להורים שלנו. אני אתמול, מישהי פגשה אותי ליד אימא שלי, היא פשוט הייתה מזועזעת אחר כך. הייתה כאילו, מה זה? אתם אותו דבר. מה לעשות? כמה שנים הייתי קהל שלה. כאילו, בתור ילדים אנחנו כמו קהל של ההורים שלנו. כי יש לנו הרבה פחות יכולת לתפוס במה מולם. הם יותר גדולים, הם יותר דומיננטיים, הקול שלהם יותר חזק. הם יותר עוצמתיים מאיתנו, ולכן אנחנו כמו קהל שלהם, אוקיי? עכשיו, מתוך העיקרון הזה, מה שאני באה להגיד זה שאם אנחנו מכירים בעצמנו, הקהל מכיר בנו כתגובה. וזה כשכתבתי לכם על המפגש הזה, קראנו לזה ערך נבנה מהפנים אל החוץ, אז לזה אני מתכוון. הפעולה של ההכרה היא מגיעה מהפנים אל החוץ. אני מכירה בערך של עצמי, אני נותנת לי במה, זה משתקף אליי זה כמו בומרנג חוזר אליי. קהל מתחיל להרגיש אליי אותו דבר. אפשר רגע להגיד על זה כן, משהו? כן. כאילו, האמת שהמשפט הזה מאוד תפס אותי היום, אני חושבת שבגלל זה נכנסתי לזום. מהמם. לידי. רגע, שנייה, אל תפריעי לי. עכשיו, רגע, תגידי שוב את המשפט, איך שאמרת אותו? שערך נבנה ש... מהפנים אל החוץ. על זה את מדברת? עכשיו, כן, כן. כאילו, כשאני קהל לעצמי, כאילו, איך קראת את זה? משהו... איך אמרת? כשאני מכירה בערך של עצמי, כן. אני מכירה אז בערך מכירים בי של מיוחד. עצמי, עכשיו, הקהל יכיר בערך שלי. כי הוא מחקה כן. אותי. פשוט כי הוא מחקה עכשיו, אותי. אני, כן. אני כזה, המשפט הזה מאוד תפס אותי, ואני רוצה רגע כאילו לשתף בדילמה שיש לי סביב כן. העניין הזה. אני מגיעה מהמגזר הדתי, וכאילו, תמיד הרגשתי כזה שהיה לי ממש קונפליקט, כאילו לקח לי הרבה שנים בכלל להתחיל לעשות מוזיקה, רק בגיל 20 פלוס, כזה 23, 24, כזה התחלתי, שמבחינתי זה מאוד מאוחר, כי כאילו, אני נשמה של יוצרת, אני תמיד כתבתי והלחנתי, והרגשתי שכאילו, רגע, הרגשתי שקשה לי, כאילו לבוא ולהגיד, כן, אני זמרת, כן, כאילו אני עוסקת במקצוע הזה, זה מקצוע מכובד, זה מקצוע ראוי, זה לא יודעת מה, עם כל החסמים שכאילו הגעתי איתו מהעולם הדתי, כאילו, פרץ את המחסומים האלה, לפחות כלפי עצמי. אבל עדיין אני מרגישה שיש נקודות, וזה בדיוק תפס אותי השבוע באיזה נקודה, שכאילו,
יש לנו איזה מפגש משפחתי מאוד גדול, וכאילו רציתי לעשות שם משהו מוזיקלי, והדפו את זה, כי כאילו יש גברים וכזה, ו... וזה כזה הימם אותי, כזה כאילו, סליחה, אני כבר החלטתי שאני זמרת, כאילו, מאיפה אתם באים עכשיו, כאילו, לראות שלפני אולי 10 שנים או 15 שנה זה לא היה כל כך כזה, זה, אבל כאילו, אני כבר החלטתי שאני זמרת, איך לא קלטתם את זה גם, כאילו, לא צריך להסביר, כאילו, מין כזה, דווקא זה השתקע, כאילו, זה כזה רגע, זה מאוד טלטל אותי כזה. אז מעניין אותי לשמוע. אוקיי. אני רוצה לתת לך כלי, אני ממש שמחה שהעלית את זה, כי זה מזכיר לי משהו שלא כתבתי במצגת היום, כאילו לא חשבתי להגיד לכם את זה, אבל זה ממש כלי שהוא ענק מבחינתי. את מדברת על זה שרעות שלפני 15 שנה של היום אולי הייתה כאילו זה היה לה טבעי, אבל של היום עכשיו את מכירה בעצמך את זה. עכשיו, מה שאני רוצה להזמין אותך זה לחשוב על רעות של 15 שנה מהיום, אוקיי? אמרתי וואו. שנייה, כן. שמגיעה לכל הבמות שהיא רוצה להגיע אליה. כדי לבנות את מהמם, הדמות הזאת של רעות של עוד 15 שנה מהיום, את יכולה להיעזר בדמויות שאת נשענת עליהן. בזמרות מהמם, מפורסמות שאת לוקחת השראה מהם, באנשים שעשו דרך שאת לוקחת השראה מהם. עכשיו, מהמם, לבנות את ההכרה שלך זה לא להתעסק ברעות שהיא היום, זה להתחיל לבנות את הדמות של רעות של עוד 15 שנה, ולהתחיל להרגיש אותה עכשיו. עכשיו, רעות של עוד 15 שנה שממלאה במות של אלפים, ממש לא אכפת לה אם המשפחה שלה נותנת לה להופיע או לא. זה לא מעניין אותה. אפילו יכול להיות שהיא בכלל לא רוצה את זה, כי היא רוצה רגע לנוח. אוקיי? ורעות שלה עוד 15 שנה של היום, היא לא תגיד, כשישאלו אותה מה היא עושה, היא לא תגיד, כן, אני זמרת, היא תגיד, כן, אני זמרת. כן, וואו, זה מדהים. האמת שזה מזכיר לי שלא מזמן ביקשו שאני אשיר באיזה ערב קהילתי, וכאילו בתוכי לא רציתי, כי כאילו, כי למה לערבב עבודה עם ערב חברות, כאילו? ובאמת אם היית לוקחת אותי 3-4 שנים אחורה, רק רציתי שיבקשו ממני את ההזדמנות הזאת, כאילו את ההכרה הזאת. אז זה יפה לראות את זה שכאילו, יש לי את זה בהיבטים שונים, אבל אולי במשפחה שלי, אני כאילו מרגישה שעוד לא מספיק קיבלתי הכרה, כי כאילו דווקא זה המקום הזה כביכול שחסם אותי אולי לאורך השנים וזה, וכאילו בא לי, לא כולם, כן, כמובן, אבל כזה בא לי כאילו רגע להראות להם את המקום החדש כזה, נכון. עכשיו זה אבל ממש... זה, נכון. כן. נכון. עכשיו זה בדיוק ההתנהגות שאותה אנחנו רוצים להחליט שאנחנו לא עושים אותה יותר. לא בגלל שאת כי עושה למה? משהו רע, את מהממת. ממש. כי מה, היא מושכת משהו לא טוב? היא, מה, מעניין כי זה אותי מגיע כאילו לשמוע. מתוך חוסר. מול המשפחה נכון, שלך, את חווה חוויה שחסרה לך הכרה, את רוצה יותר. נכון. ואז את עושה אקט שהוא זה, לא רודפים. שהוא לרדוף, כאילו. כן, כן, בדיוק, בדיוק. הרדיפה היא תמיד מגיעה ממקום של חוסר. לי אין, אני צריכה לרדוף, אני צריכה לצאת החוצה ולרדוף כדי שיהיה לי. יכול להיות שזו מילה קשה, אבל אני אומרת אותה ככה בגלל שגם את הבאת את זה, וגם בגלל שזה כל כך חזק, ואני כל כך שמחה שהבאת את זה, כי זה נותן פה כל כך הרבה לאנשים, וגם למי שישמע את זה אחר כך מוקלט. זה בדיוק זה. כל ההתנהגויות שלנו שהכי מבזבזות לנו את האנרגיה, והכי חוסמות את ההכרה מלהגיע אלינו, הן התנהגויות שמגיעות מפעולות של רדיפה. כי פעולות של רדיפה, מה הן מראות? הן מראות שלבן אדם חסרה הכרה. אז במקום שחסרה בו הכרה, למה שאני אתן הכרה? אנחנו תמיד נרצה לתת עוד למה שכבר יש. אתם זוכרות שדיברנו על זה? רגע, אני אחזור לזה. טק, טק, טק. רגע. אני לא יודעת, אולי לא ניסחתי את זה איפשהו. רציתי לכתוב... לא, אוקיי, סליחה. לא מוצאת את זה. מה שאני רציתי אבל להגיד... אם אני מדהימה ועוד 15 שנה אני כובשת כל במה אפשרית, מהמם. אז כאילו, מה הסיכוי שאני היום אפנה, אכתת רגליים, לא דווקא רגליים, כן, אבל ירים טלפונים לרכזות פוטנציאליות, או כאילו, אני הזאתי שזה מגיע אליי, אבל אם אני יושבת בבית וזה עוד לא מגיע, אז כאילו, מה... כאילו, איך עושים את ה... זה קצת אמרת את זה. כאילו, רגע, איך אני כבר שם אם אני עוד לא שם? איך את יכולה להתקשר לרכזות האלה מתוך התודעה של העוד 15 שנה?
זה לא בא להגיד לא צריך לעשות כלום. זה בא להגיד, כאילו, מאיזה מקום פנימי אני מגיעה לרכזות האלה. מדהים, מדהים. שנייה? כאילו, האם אני מגיעה אליהם בתור מישהי שמחפשת עבודה ומחפשת הכרה, או האם אני מגיעה אליהם בתור מישהי שיש לי משהו מטורף לתת לך. את לא מהמם. יודעת מה יש לי לתת לך. זה בן אדם שמכיר בעצמו, וזה שיחת טלפון אחרת לגמרי. אגב, כאילו, מאיזה מקור את שואבת את הרעיונות, יש את השיטה? אני שואלת. פשוט מהדרך שלי. כן. מהניסוי והטעייה, כאילו? כן, מהמם. כן. ניסוי וטעייה שלי והתבוננות באנשים אחרים ודרכים של אנשים אחרות, אבל באמת באמת פשוט ממה שאני רואה, שעבד או לא עבד אצלי. דברים ששמתי לב שכשהפסקתי לעשות אותם הם השתנו, שכשהתחלתי לעשות אותם הם השתפרו, כאילו ממש אני פשוט משתפת שיעורים מהדרך שאני עושה. ואני גם עדיין בדרך הזאת, כן? זה לא שאני ממלאת את קיסריה. אני מדברת קהל. אנחנו יושבים עכשיו בזום אפשר שלי לתת שיש עוד בו... דוגמה, או שזה יסיט מהנושא? אה, אפשר עוד דוגמה, אבל אני רוצה רגע לפני זה להגיד שאנחנו יושבות עכשיו בזום שיש בו 6 אנשים. בסדר? מהמם. אז יכולתי להתנהג פה כאילו אני... אם הייתה לי יותר הכרה מקצועית, היו פה מאות אנשים. מהמם. אבל אני לא מתנהלת בצורה הזאת. תראה, את לא אומרת אני אבטל את הזום כי זה רק 6, כאילו מה סתם לשם פתאום? העניין. מה פתאום? מה זה? ההפך. זה מוקלט, זה בזום, ואנשים ישמעו את זה ויקבלו את זה, כי אני יודעת את אוי לא. הערך, אני... אני מאוד מאוד כן. מחוברת לערך של מה שקורה פה, ואני יודעת שכדי שערך יעבור לקהל, אז יש פה פעולות של התמדה, ושל שיווק, ושל תקשורת, שצריך לעשות אותם לאורך זמן. אז אני עושה אותם, ואני אעשה אותם, וזה ייקח שנה, או שזה ייקח חצי שנה, או שזה ייקח 4 חודשים, שזה ייקח 10 שנים, זה לא משנה. העניין הוא שאני יוצאת לדרך הזאת של השיווק וההנגשה ולעשות גשר לאנשים להגיע לתכנים האלה, מתוך מקום שיודע את הערך. אני יודעת כמה השיעורים האלה היו משמעותיים במסע שלי, ואני יודעת מה קורה לאנשים כשהם פוגשים את השיעורים האלה, כמה זה יכול, פתאום אתה שומע משפט אחד וזה משנה את כל ההתנהגות שלך, אז אני יודעת את הערך של מה שזה יכול לעשות. אני ניגשת לזה מהצורה הזאת. אני אאשר כקהל שזה באמת נותן המון ערך. תודה. תודה. מהמם. כן, אפשר עוד דוגמאות, אפשר גם מאנשים אחרים, אם עוד מישהו או מישהו רוצים כזה להגיד, לשתף. אני יכולה להגיד לעצמי שבתחומי חיים אחרים אני רואה את זה, כאילו, אבל באמת אולי יש לי כבר יותר ביטחון, נגיד בעבודה השנייה שלי, או כאילו מה שלא מתאים לי אז אני אגיד לא, ומה שזה, כאילו, אבל אני גם מרגישה שכאילו יש איזה משהו כזה שבתור, בשנים הראשונות אתה יותר קצת מתאבד ומוכן לעשות כל דבר ורוצה ש... נכון, כאילו, כי השאלה איך אתה מצליח בהתחלה לעשות, לא יודעת איך עושים את זה בשנים הראשונות. מהמם. קודם כל, אנחנו תמיד מחזיקים שתי דמויות, בסדר? כאילו, יש את רעות של עכשיו, שצריכה לבנות קהל, ויש את ההחזקה הזאת של הדמות של רעות שכמו יודעת שיש לה קהל, יודעת שיש לה ערך. אז מבחינת הפעולות הפיזיות שלך, את עדיין מרימה טלפונים ואת צריכה לעשות את זה מהבוקר עד הערב. אבל את מביאה איתך איזושהי תודעה שהיא אחרת. אוקיי. לייצר לעצמי במה. אמן או כל אדם הפועל כדי לקדם את הכרתו המקצועית מן החוץ, חייב שיפעל כאילו מבפנים כבר קיבל את כל האישורים הנדרשים. בסדר? כשאני שמה את עצמי על הבמה, כשאני מתקשרת לרכזת, כשאני פותחת זום ומעלה ומזמינה אנשים להגיע, כשאני הולכת ועושה מופע באירוע קהילתי של חברים, לא משנה, כל במה שאני יוצרת לעצמי, האימפקט שלה, כאילו האפקט שלה, שהיא תאסוף אליי קהל, זה יקרה אם אני אתייחס לבמה הזאת, כאילו זה צריך לדמיין את זה, ממש לדמיין שהבמה שיצרתי, בעצם הוזמנתי אליה. כן, אז נגיד אני עם הזומים האלה, מה שאני צריכה לדמיין זה לא יודעת, משרד התרבות שילם לי כדי לעשות את זה, להעביר את התכנים האלה לאומנים, לא יודעת. אני ספציפית, לא, האמת שאני ספציפית זה לא מה שמניע אותי, כאילו זה יותר באמת הידיעה כזה
כן, בשבילי נגיד, כאילו, קיבל את האישורים הנדרשים סביב הנושא הספציפי הזה, כאילו נגיד של מה שאנחנו עושות עכשיו, אם אנחנו בוחנות את זה כאילו כדוגמה, אה, זה נראה לי באמת אל מול אנשים שליוויתי בשנים האחרונות, כאילו איזו ידיעה שזה באמת עוזר ומקדם אנשים, ולכן זה פשוט צריך להיות מופץ בסקייל יותר רחב. כאילו זה האישור הפנימי שאני עובדת איתו. אני באופן אישי מרגישה שאני גם מסתכלת על זה ברמה הרוחנית, כאילו נכון. שאם אני קיבלתי איזה, נגיד אני מקבלת שירים, כן? אני מקבלת שירים, נכון. יורדים אליי מילים ולחנים וזה, ואז אם אני לא אשפיע אותם הלאה, אז זה ייתקע כל הסיפור. אבל נגיד, עכשיו נגיד שכאילו יש לי תקופה בלי הופעות או בלי מספיק הופעות כמו שרציתי, אז אוקיי, רוחנית לא הוצאת מספיק שירים כדי שיתגלגלו עלייך ההופעות. אז נגיד באלול האחרון, חודש אלול, אמרתי כאילו, אוקיי, נסגרו לי 2 הופעות, רציתי 10, עכשיו זה רק סימן שאת חייבת, הוצאתי אלבום. כאילו, אז זה הבמה שלי, כאילו, יש עוד במה, כן, אבל כאילו, ואני כמעט בטוחה שכאילו האלבום הזה יזמן לי אלול אחר שנה הבאה, בעזרת מדהים. השם. כאילו, כי כזה תוציאי את האור שלך לעולם, אז זה יתגלגל, אבל אם את כזה עוד חוסמת אותו בעצמך, אז כאילו, בדיוק. למה שיקחו אותו? מדהים. אז הנה, רעות עשתה כזה, פה ותשקיעי איזשהו... גם, תשקיעי את הכסף, תשקיעי את הזמן. מדהים. כאילו, עשיתי מין חוזה עם עצמי כזה, שאת לא יכולה, לא יודעת מה, נגיד, להרוויח איקס כסף בשנה, ולא להגיד, מה, לפחות 10% מהכסף הזה אני אשקיע ביצירה שלי, כאילו, את חייבת, כאילו, תזרימי את זה, כזה, מין מדהים. כזה, מעשה רוחני כזה, כאילו, מדהים. זהו, נכון. נכון, אני חושבת... וגם, אגב, אני חייבת לחזק רגע, לא יודעת, אבל הייתה לי שנה, שכמו שאמרת, כאילו, אני רציתי לעשות מופע מקורי, ותמיד מזמינים אותי לי בעיקר קאברים וזה, ואז פשוט עשיתי את זה, פתחתי כרטיסים, מופע להקה, מופע מקורי, כיסיתי הוצאות, שזה יפה, מאוד יפה. אממה, שבאותה שנה, אפילו כמעט שנתיים, אני קיבלתי שפע כלכלי מטורף, לא מההופעה הזאת, אבל בכללי, ואז הרגשתי שכאילו המציאות שילמה לי על זה, כאילו באמת שילמה לי על זה, לא, במופע עצמו זה רק כיסת ההוצאות, אבל פתאום כשהסתכלתי על השנתיים אחרי זה, אמרתי, מה זה הפצצת כסף הזאת, כאילו, לא, היא לא הגיעה סתם, היא הגיעה כי באמת הוצאתי את זה החוצה, כי חודשים עבדתי על הדבר הזה, אז כאילו איכשהו זה תוגמלתי, זה קרה. מדהים. באמת. אני גם מתחברת לנושא הרוחני, ובאמת גם את זה אני שמחה שהעלית, כי לא כתבתי על זה כזה במצגת, אבל אני חושבת שכשאנחנו מחפשים בעצם מה שאנחנו צריכות למצוא זה אישור פנימי. כאילו אנחנו רוצות לבנות הכרה פנימית, כאילו קודם כל אני מכירה בערך של מה שאני עושה, אני נותנת לעצמי אישור, ומזה אני מתחילה לפעול בעולם. עכשיו, הכלים כדי לעשות את זה, הם יכולים להיות באמת דרך הרבה דברים, הם יכולים להיות דרך הידיעה שלי את ההשפעה שאני מעבירה לאנשים שכבר חוו ממני, הם יכולים להיות מתוך איזושהי תחושה באמת של חיבור לתפקיד, לשליחות, לאיזושהי ידיעה שזה איזה, כן, אור שעובר בי שהוא לא שלי. יש פה הרבה מרחבים רוחניים שאפשר להתחבר אליהם, לגמרי. אבל בסוף כל אחד ואחת צריכים למצוא את הניסוח שלהם, ואני בכוונה, כאילו אני דווקא בשפה שלי הפנימית, זה כן הולך בכיוונים האלה, של, של אל מול, כן, של אל מול בורא עולם ואל מול התפקיד שיש לי, שליחות שיש לי, אבל אני מרגישה שכזה, חלק מפעולת ההנגשה כזה שאני עושה כאן היא להזמין כל אחד לדבר את זה בשפה שלו, אבל זה מהמם שהבאת את זה בצורה הזאת. אה, תודה. מעולה. חסמים. למה את או אתה לא פשוט מתחילים? אם אנחנו מבינים שצריך לייצר לעצמנו במה מתוך מקום שמכיר או מכירה בעצמי, אז למה לא פשוט מתחילים? מה חוסם אותנו? אם מישהו רוצה כזה לספר, לשתף. כל מה שתגידו, כולן מסכימות. ב... בוודאות. אני אשמח לשתף. יאללה. אמ,
כרגע לפחות אני עובדת כהולכת קביים, אני גם סופרת לעצמי תלבשות וכזה, וכרגע זה כל מה שאני עושה, כאילו אני לא מופיעה מופע שלם, אני לא זה. אמ, וניסיתי כזה לשווק את זה, לכתוב קצת למנהלים קהילתיים, בתי ספר וזה, ונורא נורא קשה לי כזה להרים את הטלפון או זה, בסוף כתבתי מיילים כי כזה היה לי קשה להתקשר. מהמם. ובין היתר זה מרגיש לי כי זה מין כזה קצת ספציפי מדי, כאילו שזה לא מספיק משהו גדול ושלם, זה כאילו רק קבלת פנים נגיד, או רק כאילו כזה. אמ, כן, בואי ניקח את זה אשמח עוד גם שלב לשמוע קדימה. מה... זאת אומרת, את מהמם, אומרת, את לא מתקשרת, כי יש לך איזשהו חשש שזה לא בדיוק מתאים, שלא ירצו את זה, שזה לא בדיוק משהו שהוא רלוונטי לאנשים האלה, נכון? מהמם, אוקיי. זאת אומרת, הפחד הוא להיות בתוך שיחה שבה את מציעה משהו ואז את מקבלת את התשובה לא. נכון. מעניין. אז זה פחד להיכשל. כן, זה הפחד מדחייה, כמו שהיא אמרה קודם. כן, מהמם. מי מזדהה? וואי, הפחד מתחיל נכון. מלא. וכל מי שיראה את ההקלטה הזאת מרים את היד בבית גם. יאללה. עוד מישהי או מישהו? אני חושבת ששיפוט עצמי, מהמם. כאילו שאתה נמצא ברחוב לבד, עשיתי את זה הרבה פעמים, וזה, אתה חשוף, אתה כמו רום, כי אני חשופה, כאילו זה הכי מפחיד בעולם. כאילו היה לי כל השיפוט פשוט יוצא, והקטע הוא להתעלות על זה ולהסתכל מלמעלה. לפעמים זה קורה, לפעמים לא, אבל השיפוט ישר יוצא. מהמם. השיפוט שמה? כאילו מה, איזה סוג של שיפוט את שומעת או רואה שם? שלילי. לא, מי אני? למה שיסתכלו עליי שאני לבד פה ברחוב? כאילו, מה אני עושה? איזה דמות אני עושה? כזה מלא טו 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 טו. מהמם. אתם ככה. מכירות את המונח התסמונת המתחזה, המתחזה? מכירות את הדבר הזה? לא. כן. בדיוק שמעתי הרצאה השבוע על זה היה של מישהי היא יועצת שיווק ואסטרטגיה כזאת, שהיא מתמחה בלעשות שיווק ומיתוג למנכ"לים הכי גדולים בארץ. כל מיני כזה, המנכ"ל של אל על, כאילו, לא יודעת, כל מיני רמטכ"לים, מנהלי משרדי ממשלה, כל מיני כאלה. ואז היא סיפרה שלהרבה מהאנשים האלה יש את המחשבה הזאת, שכאילו תכף יעלו עליי. שאני לא באמת יודע, שאני לא באמת מספיק טוב, שאני פיקציה, שאני שקרן, שכאילו, שאני לא באמת. אמ, אז אם זה מעודד אתכם, יש את זה גם לכל מיני, לכולם. אבל זה נשמע לי כזה. מהמם. עוד כן. מישהו מכירה את זה? את התחושה הזאת? אצלי זה דווקא הפוך. מהמם. כאילו, אני מרגישה שכזה, אני לא מבינה אתכם, זה הדבר הכי טוב, כאילו, אין יותר, כאילו, איך אתם יכולות לסרב לדבר הזה? ואם אני מקבלת את הסירוב, אז זה כאילו, אם אני מקבלת את הכן, אז זה היי מטורף, ואם אני מקבלת את הלא, זה כאילו, זה לוקח את כמה שעות להתאושש מזה, כזה. ולא בא לי להיות ככה במטוטלת הזאת, אבל אני לא מהמם. חווה את התסמונת המתחזה, בכלל לא, אני חושבת שיש לי את הדבר הכי טוב להביא, ואז לכן כאילו גם כגודל הציפייה, כך גודל האכזבה, כאילו. מהמם. שלא זה רואים את זה. כאילו, שוב, אני לא עשיתי הרבה שיחות יזומות מדי פעם, אבל לפעמים גם זה לאו דווקא שלא רואים, אני יודעת שכאילו, יכול להיות שאתה תפנה עכשיו, ואז זה לא יתאים עכשיו, יתאים בעתיד, כאילו, דברים כאלה קורים, ואני רואה את זה לאורך השנים, שבעצם רגע, הלא הזה פתאום אחרי שנה וחצי הוא נהיה כן. מהמם. אבל כאילו קשה לי לסחוב את השנה וחצי הזאת, כי כאילו מבחינתי זה כבר היה כן שהיה צריך לקרות לפני 10 שנים, אז כאילו בחוויה הפנימית שלי,
כאילו מרוב שאני יודעת כמה הדבר הזה הוא עם ערך והוא מדהים ומטורף. מהמם. חזק. אני אגיד את אלה שאני כתבתי. כתבתי על המתחזה, כתבתי על הפחד להיכשל. בעיניי הפחד להיכשל הוא השורש של הכל. כאילו גם מה שאת אמרת עכשיו, רעות, גם שירלי, מה שאת אמרת, כאילו אני חושבת שבסוף, בסוף, בסוף, רוב החסמים שלנו הם קשורים לנושא הזה. אה, של ה... כן. של מה יקרה אם אני כאילו אגיד שאני משהו, אני אתנהג כאילו אני משהו, ואז בסוף אני לא. אני אטעה, אני לא אוכיח את עצמי, אני אאכזב מישהו. יש לנו שם חוויה מאוד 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 חזקה של פחד. אנשים שגדלים בהורות תקינה ביותר, שאולי רק בדור שלנו מתחילים להיות אנשים כאלה, אז אנחנו מלמדים מחדש שגם אם נכשלת, אתה לא נמדד על פי ההצלחות שלך, אלא אתה נמדד על פי הדרך שאתה עושה. בעולם של הספורט זה ממש מוכר. כאילו אנחנו לא מודדים את האמת שגם בספורט, גם בכסף, בהרבה מקומות זה מוכר. שאנחנו לא מודדים על פי הישג, אלא אנחנו מודדים על פי גרף התפתחות וצמיחה. אני חושבת שגם דיברתי איתכם על זה באחת המפגשים הקודמים, יש את זה באחת המוקלטים. שכאילו הדרך למדוד הצלחה או כישלון, זה לא על פי התוצאה ברגע הזה. זאת אומרת, זה לא יהיה על פי התשובה של הרכזת תרבות שדיברתי איתה כן או לא. אם היא אמרה כן, אז הצלחתי, אם היא אמרה לא, אז טעיתי. זה יהיה על פי הסתכלות על גרף מסוים. איפה הייתי לפני חודשיים, איפה אני עכשיו. לפני חודשיים לא הייתי מסוגלת בכלל לפתוח את הטלפון, היום אני יכולה להתקשר אליה ולהגיד לה ששמעתי עליה ושמעתי על הקהילה שיש אצלה במקום ואני רוצה להציע לה מבצע מיוחד. סבבה, היא תגיד לי לא, אבל כמה אני התקדמתי, מטורף. אז אני חושבת שזה איזושהי רפואה לפחד להיכשל שאני מציעה אותה למי אני חושבת שמרגישה. שיש פה עניין של אגו, מהמם. רגע, שהאגו, שהאגו נפגע. מהמם. נראה לי הפחד שהאגו, לא יודעת, יש משהו עם האגו. מדהים. האגו באמת הוא קשור לנושא של הערכה. כן. כאילו אם הערך שלנו הוא בנוי על ההישגים שלנו, הוא כאילו זה אולי הייתי מחברת את זה באמת לישות הזאת שנקראת אגו, אז כל הזמן אני בסכנה. מהמם. כאילו הערך שלי בנוי על זה שאני כל הזמן אצליח, ואם אני לא מצליחה אז הערך שלי יכול להישבר וכל ההכרה שאני בונה יכולה להתמוטט בשנייה. אם הערך שלי לא נבנה על גבי הישגים, אלא הוא נבנה על גבי גרף של צמיחה והתקדמות, אני במצב אחר לגמרי. כן, שום כן. דבר לא מסוכן. כל צעד קדימה מקדם את הערך שלי עוד קצת. כן, אבל הפחדים האלה, נראה לי שכאילו זה בטוח קשור לאגו ולחוסר הערכה עצמית פנימי. אני חושבת שזה קשור באמת אני מסכימה איתך, ממש. מהמם. אני חושבת שזה קשור לזה הם קשורים לזה שאנחנו בונים את הערך שלנו על הצלחות. וכמו שראינו, כל הנושא של הכרה מקצועית זה הנושא של להכיר בערך שלי. אז אם אני מכירה בערך שלי רק כשיש לי הצלחות, יהיה לי מאוד קשה לבנות הכרה מקצועית. ודווקא אנשים שיש להם, כאילו הרבה מהסיפורי ההצלחה הכי גדולים בעולם בכל דבר, כן? כאילו גם בתחומי הסטארט-אפ, גם בתחומי האומנות, בכל התחומים, זה הרבה פעמים בדיוק סיפורי חיים, אפילו לא הרבה פעמים, זה כנראה בהכרח יהיה תמיד, זה סיפורי חיים של אנשים שהם נכשלו והם עוד פעם ניסו ועוד פעם ניסו ועוד פעם ניסו עד שהם הצליחו. זאת אומרת, זה בדיוק אנשים שבנו את הערך שלהם לא על פי ההישגים שלהם, אלא על פי זה שכל פעם שהיה להם מחסום, הם עברו אותו. זה מובן? זה כזה מתחבר? זה מדהים, זו גישה מאוד יפה, אני אף פעם לא חשבתי ככה. כאילו לא בתחום המוזיקה, בתחומים אחרים אולי כן. מעולה. אגב, רציתי להגיד עוד קושי בעיניי בטלפונים, זה שהיום אנשים לא אוהבים לדבר, מה זה? כאילו, עוד פעם? בחוויה שלי, כן. היום אנשים לא אוהבים לדבר בטלפון. אני מדברת בטלפון וכאילו, מ-9 בבוקר עד 9 בלילה. אנשים ממש אוהבים לדבר בטלפון, הרבה יותר ממה שהם צריכים מקצועי. לדבר.
כן, לא יודעת, נגיד, נסגרו לי שתי הופעות, שמי שסגרה לי, פשוט רק התכתבו איתי בוואטסאפ, ואני הייתי צריכה כאילו סוג של להתחנן כזה, רגע, בוא נדבר בטלפון, אני רוצה לשמוע אותך, אני רוצה קצת תפילה, כאילו, אוקיי, זה זה מרגיש לי שמשהו, קרה מה זה? לכם עוד אנשים חוץ ממנה? זה היה שתי רכזות שונות. כן, זה קרה לי עם מישהי שגם רצה שאני אנגן לה במופע, היא כאילו התכתבה איתי שעות כבר בוואטסאפ, אמרתי לה, רגע, בואי נדבר, נעשה את זה ב10 דקות, כאילו, וכאילו, לא, לא, אני לא יודעת לדבר, כאילו, וואלה. אבל גם, אולי זה גם קצת יותר קל, כי את יכולה יותר לשלוח להודעות אנשים, ואת כזה, בסדר, כאילו, שלחתי, זה פחות דרמטי מטלפון אולי, לא יודעת, אבל תחדשי לי, איך את גורמת לאנשים לדבר 12 שעות מקצועית, כאילו, את מדברת, או... כן, כן, שיחות עם מתעניינים, כאילו זה ממש הרבה מאוד מהלו"ז שלי כרגע. אבל אולי כי את יותר עובדת בתהליכים נפשיים ודברים כאלה, או לא, ש... הסיבה היא שהאנשים שאני מדברת איתם זה אנשים שמגיעים אליי. Mm, זאת הסיבה. הם רוצים לדבר איתי, והסיבה שהם רוצים לדבר איתי זה בגלל שהם חשופים לתכנים שלי לאורך זמן. הם מקבלים מהמם, ממני, הם כבר קיבלו ממני המון. כן, ואז הם רוצים לעשות את השיחה הזאת, כי הם יודעים שזאת תהיה שיחה שתקדם אותם. היו להם הרבה נכון, אבל מאוד... איזה סוג שירות את נותנת? של... אני השירותים של הסטודיו הנודד זה תוכניות או של ליווי יוצרים לפיתוח יצירות, אז זה או תוכניות שבהם אנשים מפתחים יצירות קבוצתיות או סדנאות ליצירות קבוצתיות, כל מיני כאלה, כן, לא, כן. או לליווי של יצירות אישיות, או באמת התוכניות של הבנייה העסקית של הסטודיו, זה הדברים שאני כן. עושה. לא, אז הקהל יעד שלך זה לא הקהל יעד שלי, גם וגם, כאילו... לא, אז זה מה שבאתי להגיד רעות, שאני גם עושה את זה. כאילו אני מוכרת סדנאות ואירועים ומופעים של הסטודיו לכל מיני, בדיוק כאלה, רכזי תרבות, רכזי מתנסים, קהילות. והם רוצים לדבר בטלפון שיחות ארוכות? כן. כן, כן, כי הם רוצים, כמו מה? כי כאילו הם איזה רוצים סוגי שיחות? איזה סוגי שיחות. היום הייתה לי, טוב, תראי, זה עולם שלם שהוא גם מכניס אותנו כבר כאילו לליווי, אבל אני אגיד שבאמת, קודם כל הסיבה, כאילו הסיבה העיקרית שאני מזהה כאילו בין מה שאת מתארת לבין מה שאני מדברת עליו, היא באמת קשורה לזה שהם מגיעים אליי. זאת אומרת, הם קודם כל, הם יודעים, הם רוצים. עכשיו, זה שהם רוצים זה לא מכוח הטבע, זה בגלל שתכנים שלי יגיעו אליהם. ולכן הם היו חשופים אליהם, ואז הם כבר מבינים שזאת תקשורת שהם מעוניינים בה. עכשיו, איזה סוג של איך שיחות? התכנים שלך הגיעו נגיד רכזי תרבות? הם פשוט רואים את המודעות שלנו, האמת. כאילו, אנחנו שבוע הבא מוציאים גם, כאילו, ספציפית פרסומים שקשורים לתכנים האלה, אבל כל החודשיים האחרונים הייתי ממש ממוקדת בלפרסם רק לתלמידים, כאילו, רק לאנשים שבאים לתוכניות. ויש כמה אנשים שהם מספיק חכמים כדי להבין שאם אנחנו פותחים בית ספר, אז אנחנו כנראה יש לנו גם תוכן שאנחנו יכולים להביא. אז, אז כן, אז יש גם כאלה. את אומרת לפתוח בית ספר בתחום, נותן לך הכרה בתחום. גם לגמרי. זה שאני, לגמרי. כאילו בעצם מה שאני מראה החוצה דרך התכנים שאני מעלה, זה שיש קהילה שלמה סביב הדבר הזה. כי נגיד אני רואה תופעה של מלא זמרות, אפילו זמרות כאילו בגרוש אני קוראת לזה, כאילו אני לא יותר מדי מפורסמות או לא יותר מדי זמן בתחום, פותחות קורס לזמרות וכל מיני כאלה. נכון. אז מה זה בשביל, ואז כאילו אני מנסה להבין מה הסיפור שלהם, למה הן רוצות לקדם זמרות אחרות. אז זה כאילו בשביל ההכרה, יעני? אני לא חושבת שזה בשביל ההכרה, אני חושבת שההכרה זה by product, כמו תמיד. הכרה זה לא משהו שאפשר להשיג אותו מהחוץ, הכרה מכירים מבפנים. למה הן רוצות ללמד? כי יש להן מה ללמד. ומרגע שהן Mhm. שמות את עצמן על במה כזאת, שהן מכריזות, יש לי מה ללמד, תלמידים אתם יכולים לבוא, הן בעצם מספרות לעולם שהן מספיק מיומנות במה שהן עושות, שהן יכולות ללמד. ואז העולם אומר, היי, אני רוצה ללמוד. הנה, אני אלך למישהי שכבר יש לה תלמידים. אבל הן בונות כאילו מתחרות על אותה נישה כזה. אמ, כן, אז איך זה מקדם אותם בסופו של יום? בתפיסה שלי, השאיפה שלנו זה להרחיב את הנישה שאנחנו מתעסקים בה. כאילו, אם את ממשיכה לפעול בתוך עולם מצומצם שבו יש כמות קהל מסוימת שאת יכולה להגיע אליה ואת צריכה שיהיה לך כמה שפחות מתחרים, אז בסוף הכמות המוגבלת הזאת היא גם תיגמר, נכון? כאילו, אם היא מוגבלת ואין מספיק לכולם, אז היא גם תיגמר לך באיזשהו שלב. אבל ככל שיש יותר ויותר אנשים שעוסקים בתחום מסוים, אז התחום מתרחב.
זה קצת הגישה של הקפיטליזם, אבל אם לוקחים אותה לכיוון שלנו, אז היא משרתת אותנו יותר טוב. אני יכולה להגיד לך, נגיד, שבתחום שאני עוסקת בו, אני חד משמעית מייצרת לעצמי תחרות. טונה של תחרות. ארגזים. מכשירה אנשים ללמד, כאילו, פותחת קבוצות שהן לא שלי, בלי סוף. עוד יותר, אני מזמינה מתחרים שלי, נותנת להם במה ועבודה. כל מיני מורים עצמאיים שעוסקים בעבודה בחוץ, אני עוזרת להם לפתוח קבוצות מתוך הסטודיו. אז אני אשמח יותר להבין את הצורת חשיבה הזאת, למה בסוף זה מקדם אותי. למה זה מקדם כאילו, חברה? כן. כי זה, עוד פעם, את מספרת סיפור, אוקיי? אז אם את מספרת מהמם. סיפור של אני מספיק מנוסה ומיומנת כדי ללמד אנשים אחרים, ואני גם יכולה לדאוג לזה שתהיה להם עבודה, או אני לא מפחדת מזה שיהיה להם קהל, אז את מספרת סיפור של ערך מאוד גבוה. את חושבת שעומר אדם הוא חרד לתת שיעורי פיתוח קול בגלל שהוא מפחד שיקחו לו את הקהל? את יכולה לדמיין לעצמך דבר כזה? שעומר אדם לא ילווה בכוכב נולד מישהו כי הוא מפחד ליצור את הכוכב הבא? אבל אני לא רואה, הכוכב נולד נגיד, לשם העניין, זה שואו בפני עצמו, הם לא באים באמת בשביל ללמד את האלה שבכוכב נולד. הם באים כי בסוף רואים אותם על המסך. נכון, איך רואים אותם על המסך? בתור מורים, בתור נותנים. את מה נכון, זה אבל האם מקדם? בקריירה שלו הוא יקדיש חצי שבוע, סתם הבנתי, בללמד זמרים מתחילים? כנראה שלא. תראי, זה בחירות, יש אנשים כאילו זה גם העניין, יכול להיות שהאנשים האלה שאת רוצה, הן פשוט גם רוצות להתקדם כמורות. כאילו יכול להיות שזה חלק ממה שהן רוצות לעשות, מבינה? את בעיקר רוצה להופיע, יכול להיות שהן גם הרבה רוצות ללמד. כן. זה משמעותי לא, בשבילך, אני ליצור נגיד קהל גם של תלמידות. מלמדת, אבל מה שאני אני באה גם... להגיד זה שכשאת שמה, כן. שנייה, כשאת שמה את עצמך בעמדה של מורה, זה כן. שאת עושה, בעצם זה ששמת את עצמך בעמדה של מורה, את בונה הכרה. כן. בסדר? תסתכלי נגיד, הנה, את יכולה לקחת דוגמה, מכירות את אורלי פורטל? אני עוד לא מכירה לא. אותה אישית, נראית לי בחורה שממש בא לי להכיר. היא לקחה את העבודה שהיא עושה, עבודת מחקר של לא יודעת כמה עשורים שהיא עושה, הפכה את זה לשיטה, יש לה קורס הכשרת מורים בשיטת פורטל האגן. מסתובבות בארץ מלא נשים בכל מיני גילאים שיגידו לך שהן מורות בשיטה של אורלי פורטל. זה בנייה אוקיי. מטורפת של הכרה. נכון, אבל היא כנראה מוכרת את זה, מרוויחה כסף על זה שהיא מלמדת את זה כסף משמעותי, או היא לא נכון, מפיצה את זה לכל עבר. נכון, אבל את חושבת שכשהיא התחילה זה היה ככה? נראה לך שבקורס הראשון שהיא פתחה של פורטל האגן, אז היו מיליון תלמידות בכל הארץ שהכירו את השיטה ורק חיכו לעמוד אצלה בתור? לא נראה לי. אולי, אבל לי לא נראה. כן. אני נגיד, כאילו אפשר רגע, או שאני חושבת שאני מסתתרת מהנושא? זה בסדר? אה, לשאול? בואי כזה ניקח עוד שאלה אחת, ואת השאר באמת נראה לי שאולי לשיח אחר כך. אוקיי. נגיד, אני זמרת, אבל אני גם מוזיקאית. עכשיו, בתור מוזיקאית זה משהו הרבה יותר רחב. ואני הרבה פעמים מתלבטת, כאילו, יש לי הרבה מה לתת לעולם שהוא לאו דווקא מופעים. כלומר, יש לי כל מיני שיטות כאלה בתחום שלם נגיד, אני מפתחת לעזרה לליקויי שמיעה דרך מוזיקה. אוקיי, יש משהו רעות, שפיתחתי שקשור ללידה. רעות, זה נראה לא לי שזה, קשור. כן, נראה אוקיי. לי שזו שיחה אישית. כן, בסדר? זה מהמם, ואני ממש שמחה שאת סבבה. עולה את זה, ופשוט זה אישי אחר כך. מעולה. יש עוד שאלות אחרונות שרוצות לדבר סביב הנושא של חסמים, משהו כזה, או שאפשר להמשיך? אנחנו ממש לקראת הסוף. מעולה. כלי להתחזקות. אז חוץ מהנושא של לדמיין את עצמי איך אני אהיה, להישען על מודלים אחרים, להתחזק באמונה, שדיברנו על הכלים האלה שהם מדהימים, חבל לי שלא כתבתי אותם מסודר, אבל לא נורא. יש תכונה אחת הכרחית במסע לבניית הכרה מקצועית מהפנים אל החוץ. יש למישהו רעיון איך קוראים לה? התמדה. אמונה. מהמם. אז אני לוקחת יותר את הכיוון של התמדה. אמונה זה דבר מדהים, אבל אנחנו רוצות להוריד אותו עוד קומה אחת לקרקע, אוקיי? זאת אומרת, אמונה, יציבות היא נגזרת של אמונה. מתוך אמונה חזקה אפשר להיות יציב. אבל יציבות זה כבר תכונה, זה כלי.
אמונה זה עוד ברובד השמימי. כאילו אמונה, אנשים יכולים להגיד על עצמם שהם מאמינים, אבל האם הם מתנהגים כמו מאמינים? הם עושים פעולות של בן אדם מאמין? יציבות זה פעולה של בן אדם מאמין, אוקיי? יציבות, אנחנו נגדיר אותה בתור, זה הגדרה שלקחתי ממורה שלי מדהים, דני וידיס, מי שרוצה כזה לחפש בפייסבוק וכאלה, מי שאני לומדת אצלו. יציבות, היכולת להתמיד בהתחייבות, להחליט דבר ולעמוד בו. זאת אומרת, לקבל החלטה, ואז להישאר עם ההחלטה. מבינות את הדבר הזה? זאת אומרת, זה לא סתם התמדה, זה התמדה בהחלטה מסוימת שקיבלתי. החלטתי שאני הולכת ללמד עכשיו זמרים, זה מה שהחלטתי, החלטתי שמבחינת הערך שלי זה ההתקדמות הבאה, לשם אני צריכה לשאוף, אני רואה את עצמי עשור מעכשיו איך אני אהיה מורה ענקית ומוכרת בשיטה שפיתחתי, יש לי אמונה שזה מה שאני צריכה לעשות, שזה השליחות שלי, עכשיו אני צריכה להיות יציבה על הדבר הזה. לא להיות מושפעת ממה שקורה בחוץ. אם כן יבואו, לא יבואו. יצליח היום, לא יצליח. תהיה שיחה טובה, לא תהיה שיחה טובה. ייסגר, לא ייסגר. יעשו לי לייק, לא יעשו לי לייק. כשאנחנו מושפעים כל הזמן מהחוץ, והחוץ משנה את ההחלטות שלנו בפנים, מה שבעצם קורה זה שהחוץ משפיע על הערך שלי. אני רוצה שהערך שלי יקבע את החוץ. מהפנים אל החוץ. מבינים? מושלם. איך מתרגלים יציבות? מקבלים החלטה לעמוד בהתחייבויות ולהמשיך בדרך, לא משנה מה. ככה פשוט. אוקיי, עכשיו, אנשים נמצאים בכל מיני שלבים עם הנושא הזה. אני אגיד שבשבילי, הדבר הכי הכי משמעותי ששינה את הכל, זה איזושהי הבנה פנימית שאין לי ברירה. לא יהיה פה משהו אחר. אין אופציה אחרת. יש או להתקדם בדרך שבחרתי, וזהו. אין או-או. זה מה שיש. או זה או למות. אני לא אוהבת את המילה הזאת. כאילו, אני לא אוהבת את זה, אבל באמת, כאילו, אין אפשרות אחרת. עכשיו, זה גם מאוד לקוח מהעולם של הספורט ועולם של קואוצ'ינג, וכאילו, אני יודעת שכזה, לא לכולם זה הגישה הקלאסית, כאילו, של איך שאנחנו חיים את החיים. אבל אם אנחנו רוצים לתרגל את הנושא הזה של יציבות, אני מציעה בהדרגה להכניס את זה לתוך החיים. לא לעשות את זה עם כל דבר, לא עם כל החלטה, לאט לאט. לקבל החלטה מסוימת, רק החלטה אחת, ולעמוד בה, לאורך זמן. לראות שמגיעות השפעות מהחוץ, ובכל זאת אני עומדת בהחלטה שלי. אבל זה קצת מחזיר למקום הנזקק. למקום הנזקק, למה? ואם זה חייב לקרות בכל מחיר, אז אני נזקקת לזה. אה, כאילו אני אמות. אבל זה לא משהו שקורה, זה על משהו שבשליטתך שאת עושה. מה אמרת לי לך? עניתי לה שזה לא על משהו שיקרה, אלא על משהו על פעולות שהיא עושה. יפה. כאילו, לא הייתי מגדירה את זה אני חייבת לסגור הופעה, אלא אני חייבת להתקשר ל5 אנשים ולשאול אותם אם הם רוצים לסגור את ההופעה. מושלם. כזה. מה שאמרת זה מושלם. למה זה מושלם? כי זה בדיוק לוקח אותנו למקום הזה, דיברנו על הפחד להיכשל, על זה שאנחנו מחפשים כל הזמן אישורים מבחוץ, כדי אנחנו כל הזמן מחפשים שיראו את ההצלחות שלנו, יאשרו אותנו על פי הצלחות, זה יהיה הישג. אם סגרתי זה הישג. אם לקחו אותי לאנשהו זה הישג. ואז אנחנו בונים את הערך שלנו על גבי הצלחות. אנחנו מקבלים החלטה לעמוד בהתחייבות, לצמוח ולגדול. לא בהתחייבות להצליח. ההצלחה היא לא בידינו, הצלחה היא by product, היא תוצר נלווה. כמו שאם שתיתי מים, אחר כך יהיה לי פיפי. תוצר נלווה. טבע, טבע הדברים. לא יודעת למה זו הדוגמה שהייתה לי. זה הבהיר לך את התשובה? אבל זה כאילו מאוד מלחיץ כזה, כי אני דווקא תמיד מאוד הרגיעה אותי כזה.
מהמם. בסדר, כאילו אני יודעת שזה יקרה, זה לא שאלה, אני באמת רואה את זה בעיני רוחי, אני יודעת שזה יקרה, זה ברור לי שזה יקרה, אבל כאילו, אני לא מתאבדת על זה, כאילו, אם זה, אני לא מרגישה שאם אני לא אעשה את זה אני אמות, כאילו, כי זה מסרס אותי, מהמם. מחשבה כזאת. יכול להיות שזה פשוט בניסוח של הדברים ושבשבילך בשפה שלך זאת לא שפה טובה. אז אל תשתמשי בה. איך שאת דיברת, על זה כאילו, שאת אני כן, יודעת יש לי מוטיבציה, כן, כן נגיד יש לי מוטיבציה, המקום הזה שאת מתארת שאת יודעת שזה יקרה, זה המקום שאנחנו רוצות להיות בו. עכשיו, העניין הוא שכשאת שואלת את עצמך על פעולות, נגיד את עכשיו נמצאת בצומת דרכים, קיבלת דחייה, היית אמורה לעשות היום שיחות במשך, לא יודעת, להתקשר ל-20 אנשים, בבן אדם השלישי שאמר לך לא, את אומרת לעצמך, וואלה, אולי אני כבר לא אעשה את הטלפונים האלה. יאללה, אולי זה פשוט לא היום מהמם. שלי, זה כבר לא ילך. בסדר? זה המקום שבו אנחנו מודדות יציבות. זה כן, המקום. זה המקום. אם את יכולה להמשיך לשיחה ה-20, אפילו שתקבלי 20 דחיות, זאת יציבות. וזה מה שיביא אותך למקום שאת מדמיינת. כי מתוך 20 שיחות תהיה אחת טובה. אחלה. אבל איך עושים את הבאלנס הזה שלא לרדוף, כאילו, בתוך מקום כזה, כן בסוף, כאילו, זה איזונים כאלה לא פשוטים. נכון. אבל אני חושבת שלילך עשתה פה עבודה מדהימה של הגדרה, שזה שאנחנו עומדים בהתחייבויות, זה לא התחייבות לתוצאה, זה התחייבות לפעולה. את לא רודפת אחרי תוצאות, את עושה. בעצם זה שאת עושה, את בונה את הערך שלך. זה יותר מובן? העניין הוא שכאדם יצירתי יוצר זה המון רגשות, אז נכון. כאילו נכון. זה זה נחמד להגיד כזה זה, אבל יכול להיות שבאמת בטלפון השלישי כאילו כל הקישקע שלך מתחיל לצאת וכאילו רגע לא צריך לתת מקום לרגש, לכאב הזה. אני אתן לך ציטוט של קולגה, חבר שאני לקחתי לאחרונה. בוכים ועושים. את יכולה להרגיש, תעשי מזה שיר. כאומנית, התפקיד שלך זה לקחת רגשות ולהטמיר אותם כחומר של יצירה. זה המקצוע שלקחת על עצמך. נכון, אבל אם אני בסדר? עכשיו בוכה, אז אני תעשי לא את זה. בסדר שנייה, נכון שנייה, רעות, שנייה. לדבר. אז תעשי את זה. אז תעשי את זה, אוקיי? רגשות, תשתמשי בהם כחומר ליצירה, ואם את צריכה גם לקחת ספייס, לשתף חברה, אין בעיה, תעשי את זה. אבל הרגשות שלך לא יכולים לנהל את התהליך עבודה שלך. כי כמו שאת אמרת, זה לא יציב. הם גלים, הם באים, עולים, יורדים, הולכים, טה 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 טה. טה. את מבינה? אבל אם כן, ברור שאני מבינה את זה בשכל, אבל ב, ב, ברגש, כאילו, אני לא, אולי זה תהליך. אולי אני יכולה להגיד, אני איך מסוגלת לשיחה אחת, וזה הניצחון הכי גדול שלי, אני לא יודעת, כאילו. מהמם. אני מסכימה איתך שזה תהליך. התהליך הוא לתרגל יציבות. ללמוד לקבל החלטות ולעמוד בהן. ועושים את זה שלב שלב, כל אחד בדרך שהוא. אם את לא מסוגלת לעשות 20 שיחות אם יש 3 דחיות, אז תגידי לעצמך שהיעד הוא לעשות 5 שיחות ביום. בסדר? אבל תעמדי ב5 שיחות. את לא יכולה 5, תעשי 3. אבל תעמדי ב3. בסדר? זה גם לאורך כל השיעורים, אם כזה תשלימי קצת שיעורים קודמים, אני כל הזמן חוזרת על זה. אנחנו רוצות לשים לעצמנו גבולות שאנחנו נעמוד בהם. יעדים שאנחנו נעמוד בהם. אנחנו לא רוצות לדחוק את עצמנו לקצוות, אנחנו רוצות לטפס בהדרגה. קצת כמו אימון כושר. זה אימון כושר, זה מה שזה. אנחנו מפתחות שריר חדש בגוף, שריר של יציבות, שמסוגל לדבוק בהחלטה מסוימת. וזה בסוף מה שבונה קהל, בגלל שקהל הוא מחפש יציבות. כאילו אנחנו בתור אנשים, הייתה לי איזה הערה על זה לאחרונה, ואולי בזה כזה נסכם, ורעות, אני ממש אשמח לדבר איתך אחר כך, גם להכיר יותר, ממש ממש אשמח. אמ, הייתה לי איזה הערה בנושא הזה של יציבות, שאנחנו כלקוחות,
לא משנה על איזה שירות אנחנו משלמים, לא משנה מה אנחנו קונים, הדבר הראשון שאנחנו קונים ביחד עם המוצר זה טיפה של ודאות. בתוך מציאות שהיא לא ודאית, בתוך מציאות פנימית שהיא לא ודאית, שיש בה גלים של רגשות כן יהיה, לא יהיה, אני קונה מקרר, אני יודעת שהוא יגיע בשעה הזאת והזאת, ביום הזה והזה, ואחר כך הוא יעבוד. שילמתי לא רק על המקרר, אלא על הוודאות שיהיה לי מקרר. את מבינה למה אני מתכוונת? האם אני אקנה מקרר ממישהו שיגיד לי, טוב, אני שומעת, נראה איך אני אהיה מחר, ואז אני אעדכן אותך אם אני באה או לא באה. פחות. אוקיי, אז הנושא אגב, הזה, כן, אני מרגישה שמה שמשאיר אותי מאוד יציבה זה התשוקה. מדהים, כאילו, היא לא נותנת לי לברוח מזה, זה הבעיה. מדהים. אני חושבת שזה מדהים. לקבל החלטה לעמוד בהתחייבויות ולהמשיך בדרך זה לא משהו שהוא צריך להיות עם שוט. אבל כן, יש פה את העניין הזה שלפעמים לא כיף. ואנחנו נמדדים, הערך שלנו נמדד במה עושים כשלא כיף. האם זורקים הכל לפח, מוותרים, או צומחים. וזה קשה, זה לא דבר קל. להרים את עצמי ממקום שלא כיף לי, שאני לא בתשוקה, זה קשה, ממש, ממש ממש. אני חושבת שמי שבמקצוע כנראה שהתשוקה שלו יותר חזקה מהפחד, כי אחרת הוא לא היה במקצוע. אני מסכימה איתך. אני חושבת שהתשוקה היא כלי מדהים, אני גם רואה שבשבילי זה רפואה מאוד גדולה. כאילו כל פעם להיזכר בזה שזה עושה לי טוב, להיזכר בזה שאני במקום שהוא ממלא אותי בהשראה ובטוב ובהכל. ובכל זאת, כאילו, המקום הזה של לתחזק יציבות, הוא קשור למשהו שהוא עוד יותר עמוק מתשוקה. כאילו, התשוקה היא עוזרת ליציבות, היא מחזקת אותה, היא דבר מדהים. אבל היציבות היא צריכה להיות מתוך איזה מקום פנימי שלי, שכמו שאת אומרת, אני יודעת איך זה הולך להיראות. זה החלטה. מעניין אותי לשאול, את חושבת שזה נכון לשתף את הקהל ב... לא יודעת אם להגיד כישלונות, אבל ב... בתהליכים, לא דווקא ירידות, אבל כאילו לא רק בהיי, כאילו, למה אני שואלת? כן, אני או מבינה. שלא נכון. אני מבינה. יש לי כל מיני דברים להגיד על זה, אני רוצה כזה די לסיים. אה, אני אענה בקצרה על השאלה שלך, שאני חושבת שצריך לעשות את זה במוגנות. כאילו, אם האופן שבו אנחנו חושפים את עצמנו לקהל, הוא צריך להיעשות בצורה אה, שהיא נכונה לנו, ולכל אחד יש את הגבולות שלו וצריך לשמור עליהם. אז אפשר לספר כישלונות, אבל חשוב גם לתת זמן לאבד כישלונות. כאילו לימוד מדהים שהיה לי בנושא הזה בדרך, זה שאני אספר כישלונות, אבל לא ברגע שהם קרו. כזה אני אתן לעצמי קודם את המקום לאבד אותם עם אנשים שרואים אותי בטוב, עם אנשים שמייעצים לי, עם אנשים שהם בני ברית, ואחרי שאני אעשה את הלימוד שלי מהדבר, זה יהפוך לשיעור שאני מלמדת את העולם, את הקהל, אני אעשה מזה יצירה, אעשה מזה שיר, אעשה מזה שיעור, אעשה מזה מלא דברים. אבל אני חושבת אולי סביב המקום הרגשי הזה שהעלית, ואולי זה עוטף את כל השאלות שלך, זה זה. הרגע שצריך לקבל מקום, הוא לא יכול להיות המנהל. כאילו, יותר התכוונתי לשאול, האם אז זה רעות, נראה לי מוריד שאנחנו, ערך בעיני הקהל? אם יש לזה ערך לכישלונות, כן, לדעתי כן. כמו שאותי נורא ריגש לשמוע את הסיפור של דודו אהרון.
אבל אם לא הייתי מכירה את דודו אהרון ולא הייתי יודעת שהוא מופיע בקיסריה, אז יכול להיות שלא היה מעניין אותי לשמוע כל סיפור כזה. אבל אני לא אומרת שצריך לחכות להגיע לקיסריה כדי לספר סיפורי כישלונות. אני פשוט אומרת שכאילו צריך לתת את הזמן לעבד אותם. מה שאותי ריגש בסיפור הזה, זה שהוא סיפר איך הוא הלך הביתה, כזה ברגל באמצע הלילה, אחרי שהוא תפס טרמפ עם מישהו כאילו עצר לו וכזה, ובדרך הוא החליט עם עצמו שהוא לא מוותר. כאילו הוא תיאר איזה זיכרון כזה שלא הולך שם ברגל באמצע הלילה לשכונה של ההורים שלו, אחרי שהעיפו אותו מהמועדון שהוא שר בו ולא הסכימו לשלם לו, ושהוא החליט שזה הולך לקרות לו, שאין מצב שהוא יוותר. זה עושה צמרמורת לדבר על זה. אז זה כאילו סיפור כישלון, אבל זה לא כישלון, כי הוא צמח מזה, את מבינה? אז אני בעד לספר סיפורי כישלונות אחרי שצמחנו. לזה נראה יש... לי גם בכללי לספר סיפורי כישלונות בנימה יותר אופטימית, כאילו בדיוק. עם הסוף הזה של מה למדתי מזה, או לאן זה הצמיח אותי, או כל מיני כאלה, ולא רק כאילו נכשלתי, תראו, כי... בדיוק. כי זה המקום של הצמיחה, וזה המקום שבאמת בונה ערך. מדהים. תודה רבה לכולן על ההשתתפות הפעילה. מי שרוצה להגיד משהו שהיה לה משמעותי, משהו שלמדתם שכזה יתחדש לכם? לי היה מאוד משמעותי, במקום לרדוף, למשוך, נראה לי על הרבה תחומים בחיים אפשר בהחלט. להעתיק את זה. גם. גם יש משהו נורא נעים בזה פשוט יושבים פה מלא אנשים שמתעסקים באותו דבר באופנים שונים. ממש. כן, ממש. זה מדהים שזה כאילו דיגיטלי, אבל זה מה זה מרגיש קהילתי. ממש מגניב. מילים אחרונות? תודה. בכיף. זה מאוד חשוב ממש. ומעודד. מדהים. טוב, יופי, תודה לכן. אני אעשה רגע בריף על התוכנית למי שכזה פה ומתעניינת בה ולא מכירה, ומי שכבר מכירה אז יכולה כזה להיפרד מאיתנו. בנייה עסקית לאומנים, זו תוכנית שנתית תודה שנפתחת רבה. בירושלים. ביי לילך. זו תוכנית שנתית שאני מנהלת בירושלים, זו תוכנית פיילוט, אף פעם לא עשינו אותה ואף אחד לא עשה אותה, כאילו משהו שדומה לה. אה, היא נפתחת בירושלים בימי רביעי פעם בשבועיים, אבל אני אגיד שאנחנו עובדות על גרסה קצת יותר היברידית של התוכנית הזאת, שכאילו מאפשרת לאנשים להגיע לחלק מהמפגשים בירושלים וחלק לעשות אותם בזום. אז זה בגלל שעלה צורך אקוטי. הרבה מאוד אנשים שלחצו עליי לעשות את זה, וכזה אני נרתמת לזה. אמ, אז כן, זה לא תהיה תוכנית שהיא כל כולה בזום, כי אני ממש מרגישה שהמפגשים הפרונטליים הם חובה, וגם את לא כולם אני יכולה להשלים, כי בעצם זו תוכנית שהיא בנויה מבערך 50% תכנים שלי, ועוד 50% תכנים חיצוניים מקצועיים, של כאילו סדנאות לצילום ועריכה, סדנה לבנייה של אתר, סדנאות לעמידה מול קהל, היכרות עם כל מיני דמויות ואנשים משמעותיים בתחום. אז כאילו יש אנשים שאנחנו מביאים מבחוץ ואי אפשר להשלים את זה. אבל התוכנית תהיה בנויה כך שיהיה בערך 10 מפגשים כזה בירושלים, והשאר יהיו בזום כנראה ימי רביעי בבוקר. התהליך של התוכנית הוא עובד, הוא ממש, זה מאוד מובנה, ככה שאנחנו מתחילים את השנה ביותר כזה כמו פנימה. כמו צוללים פנימה, בונים את המטרות, את החזון שלנו לטווח רחוק, מתחילים לחשוב על העשייה שלנו לא בצורה של כזה לרדוף אחרי הגלגל, כזה מין מה החלטורה הבאה שאני אעשה, אלא לחשוב 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה, כאילו לא לפי מה מגיע אליי, אלא איזה הזדמנויות אני רוצה לייצר. כאילו אני מתכננת את הדרך, ולא הדרך מתווה לי את מה שאני עושה.
אוקיי? אז זה הנושא הראשון של השנה, ומתוך זה אנחנו נגזור תוכנית עבודה שבעצם כל אחד ואחת מתמקדים במוצר או שניים עיקריים שהם רוצים לקדם בשנה הזאת, מוצר או שירות. יש אנשים שמגיעים לתוכנית הזאת כשכבר יש להם מוצרים קיימים, נגיד הופעות שכבר יש להם, אה, או שהם כבר מורים וכבר יש להם תלמידים, אז יש אנשים שמתחילים מנקודה שכבר יש להם מוצרים מסוימים, ויש אנשים שממש בונים מאפס, אז אנחנו כזה נעבוד בקבוצות, וכאילו ממש אנחנו מכירים את הפערים האלה וכזה יודעים לפגוש אותם. ובשלב הבא של השנה אנחנו נתחיל ממש להעמיק בלבנות תשתית שיווק, שתשתית שיווק זה ממש תהליך יצירה, כאילו זה הרבה התעסקות בחומר. זה התעסקות בטקסט, זה התעסקות בווידאו, זה התעסקות בעיצוב, זה ממש התעסקות בחומרים שאותם אנחנו בונות, שזה גם דפי רשת, זה אתר, זה ניוזלטר, זה רשימות תפוצה, זה ממש כאילו להתחיל לתקשר החוצה את מה שאנחנו עושים ועושות. אבל אנחנו פשוט לא מתחילות ישר מזה, כי קודם אנחנו רוצות לדייק את מה השירותים שאנחנו נותנים ונותנות. כי יש קשר ישיר בין לבנות מוצר לבין מי הקהל יעד שלו ואחר כך השיווק שלו. אז זה הסדר הנכון לדברים. כאילו אנחנו לא רוצות, אין עניין שנתחיל, כן, כאילו אין עניין שנתחיל לשווק דברים אמורפיים לפני שיש לנו דברים ספציפיים. אז אנחנו לומדים לעשות את זה בצורה מאוד מובנית. שבאמת בוויז'ן שלי אתם בונים סיסטמס, כאילו מערכות שגורמות לאנשים להגיע אליכם. אתן, כל אחת ואחת שיושבת כאן, או מי שמקשיב לנו בבית, אתן בעצם נמצאים עכשיו במשהו שהוא חלק מתשתית השיווק של הסטודיו הנודד. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו דברים שהם חינמים, שמאפשרים לאנשים להיחשף ללא התחייבות וללא עלות, שפשוט נותנים לאנשים היכרות. ואחר כך אנחנו בנינו את זה כמדרגות, ככה שמי שרוצה לקחת את זה, זאת אומרת, מי שרוצה להתעמק יותר, יכול להתקדם איתנו דרך מדרגות. אז זה מה שאנחנו עוזרים לכם לבנות. זה הנושא של תשתית שיווק, זה בעצם לבנות עסק. כאילו לבנות את האפשרות שאנשים יעברו איתי דרך מסוימת. אתם תקבלו גם כלים מאוד פרקטיים ברמה של ניהול כספים, מכירות, אסטרטגיה עסקית, היכרות עם העולם של התרבות והאומנות, כזה הזדמנויות שקיימות בו וכדומה. אה, וזהו, אז באמת זה, אנחנו מתחילות, האמת, שבוע הבא. לאורך חודש דצמבר עדיין יהיה אפשר להצטרף. התוכנית כבר רשומים אליה, לדעתי 12 אנשים, אנחנו נגיע בה פחות או יותר ל-20. ימי רביעי 4 עד 9:30 בירושלים, כשבאמת במי שמתעניין בנושא ההיברידי, אז כאילו יהיה אפשרות נגיד להגיע מתוך 22 מפגשים, אז בערך ל10 בירושלים, ואז לעוד כמה השלמות, ואז כאילו השאר יהיה בזום בימי רביעי בבוקר. חוץ מזה אנחנו מסיימים את השנה בהשתתפות באירועי חשיפה לאומנים, שזה אירועים שהסטודיו כזה מארגן, מפיק, משווק. שבהם אתם כזה מין מציגים תוצרים שלכם, אז זה או מופעים או מעבירים סדנאות, וכאילו בעצם אתם קצת לומדים גם לעשות שיתופי פעולה ביניכם, לארגן אירועים משותפים, לקדם אחד את השני. תקבלו כזה צילומי וידאו וסטילס לעבודות שלכם, וזהו, ובעיקר קהילה, כאילו אני חושבת שהאיכות הכי חזקה של התוכנית הזאת, מעבר לתוכן ולבנייה שלה, זה האנשים, כאילו זה שאנחנו זוכים רגע ליצור איזו בועה כזאת בתוך המציאות של אנשים שכולם מהתחום ויכולים להבין אחד את השני, לדבר באותה שפה. זה מאוד, כאילו אני יכולה להגיד בתור אחת שכזה, אני מתייעצת בתוך קורס שהוא למנהלים שהוא ממש לא רק לאומנים, יש שם כמה אנשים מהתחום אבל די מעטים, שכזה יש בזה צורך. כאילו אני מקבלת המון מאיפה שאני לומדת ומאוד שמחה ממנו, אבל יש צורך בלהיות עם אנשים שהם יותר כן, כזה בהסתכלות שלי על המציאות, בעולם הערכים, או אפילו בשפה, פשוט בשפה שאני משתמשת בה. אז זאת אחת הסיבות גם שאני עושה את זה, בכנות, פשוט כדי לייצר קהילה כזאת שאני מרגישה שהייתי רוצה להיות חלק ממנה. וזהו, מי שהיה רוצה או רוצה לקבוע איתי איזושהי פגישת התאמה סביב הדבר הזה, אז פשוט לשלוח לי הודעה. מי ששומע את זה במוקלט, אז יש לינק למטה של היוטיוב, כאילו בתיאור של המפגש הזה, יש לינק לקבוצת וואטסאפ, ואני המנהלת של הקבוצה, אז אפשר פשוט לשלוח לי שם ההודעה. אה, וזהו, תודה. שלום, תודה רבה. בשמחה. ביי.
Requesting you to allow multiple students to share.